אני כן רוצה שהפעם נחזור לאיפה שהיינו בסוף פעם הקודמת שהיינו במבוך, כי תכלס ההרפתקה של אבריל קורית מהרגע שאתם מסיימים פה ולוקחים יום ואז הולכים לנוח. אוקיי, אני אקבל את זה. אנחנו בכלל לא גלגלנו, לא אינישיאטיב, רק עשינו גיים פוז אחרי שראינו את הדבר הזה. מר בחור, כמו שקוראים לו. אני רואה ששמת לו טוקן גם. כן, הוא עכשיו טוקן, אני הייתי צריך קצת לערוך אותו מהמפה. אויש. אבל בסדר. רגע, אני רק מוודא שכל ההודעות נשלחות. מעניין אותי לדעת אם אלה שלדים של יצורים חיים או מכנים. Well, אם אלה שאריות של הקרבים חיים ענקיים, זה עניין אחר. אוקיי, מי שרוצה לעשות איזה ריקאפ קצר? בפעם הקודמת, אחרי שהקבוצה ירדה במערה לאחר בריחה מתולעת ענקית, הם הגיעו לקומה המוזרה הזו, המלאה ביצורים בנויים וקונסטרקטים למיניהם. כמו עקרבים גדולים שמאירים מהזנב, או ארבליסטים עם רגליים ואו כנפיים, והם פגשו בקבוצה של הופ גובלינים, עם מנהיגה בעל התואר הנפלא ההורסת. The Breaker. עוברת, בסדר, זה ההורסת יותר משעשע אותי, אבל אין בעיה. היא פשוט הורסת. כן, ואחרי שדיברנו איתה, החלטנו לא בצורה רשמית לקחת את המשימה, אלא לבדוק את השטח לפני שאנחנו מתחייבים לאחד הצדדים, וללכת לראות מה קורה אצל אותו בחור שבונה את כל הדברים פה, זוקס. שהם כל כך רוצים ממנו את הטבעת. זוקס. זוקס. בדרך למעלה נפגשנו בכמה... איך קוראים להם? וואספס מכנים, צרעות מכניות שהחליטו שלא בא להם עלינו, ואנחנו אמרנו להם שום, וריסקנו אותם. ומי שלקח שתיכות מהם, יש לגמד אחד שלא עבר שום נזק פיזי, ואחד שעבר נזק פיזי חלקי. ומידנייט ניסתה לאלף חלק מ... יצורים חרקיים חמודים כאלה שאכלו את הרמות הסולת המתכתית. זהו, אברוס אמר לה, אנחנו לא לוקחים אחד כזה, אם אני לא טועה. ניסתה לאלף. לא לקחנו. יופי. לאחר שהמשכנו משם יותר ויותר לכיוון החלק הצפוני של המערה, שאין לי מושג איך אנחנו יודעים את כיוון הרוח פה, ראינו מבנה גדול, בעל הרבה רגליים וכמה תותחים על ראשו, שהתחיל לנוע, ואנחנו עכשיו שוקלים, האם אנחנו בורחים משם, מנסים לעקוף אותו, או מנסים להוריד את זה. כי אין לנו מושג מה זה. כן, אז מה שאתם רואים שם, זה מה שנראה כמו פלטפורמה, תארו לעצמכם כמו צלחת מעופפת, רק טיפה שמנה יותר, והיא לא מופפת, היא יושבת על שבע רגליים שיוצאות מהצדדים, ממתחת ומחזיקות אותה וככה מהלכת, ועל הראש שלה יש שלושה צריחים מסתובבים עם מה שנראה כמו איזה, שהמבנה העיקרי שלהם הוא מין צינור כזה, וזה פשוט ככה מסתובב לכל מקום, לכל כיוון, והדבר הזה מתקדם לו. שאלה לי לך. Illusionary terrain. זה קיר? מה זאת אומרת? כאילו, אני יכול לעשות קיר שנראה כאילו המערה ריקה, כמו שהייתה רק שהיא ריקה ואנחנו עומדים מאחוריה והוא לא יראה אותנו? זה יעבוד ככה? יכול לעשות את לעשות שהריץ שאנחנו נראה כמו ערימת מתכת. יש לך אילוזרי טרן מוכן? אני צריך לבדוק את זה, אבל חשבתי כאילו על הלחש הזה, האם זה בסיס של קיר אילוזרי טרן? איך הוא בדיוק...
הלוסנטרי טיריין, בוא נראה מה כתוב עליו, do not consume anything. שוב שלחתי לזה סלפרול משום מה. Natural terrain, 150 foot cube. You make it look, sound and smell like some other sort of natural terrain. זהו, אתה לא באמת... אתה לא באמת משנה את השטח עצמו, אתה לא משנה... אתה לא יכול לבחור מאפיינים ספציפיים, אבל זה נראה כאילו כמו שטח אחר, כמו אתה הופך מערה ליער או משהו כזה. לא, מה שאני אומר זה, אם אני עושה את האלוז'ן, אני יכול לעשות את זה כאילו כמסך ש... נמצא, מה שנמצא כרגע מאחוריי תמיד היה מאחוריי, רק שהוא לא ראה אותי. לא, זה יותר מורכב מזה. זה הלחשים של האימג' אתה צריך. אוקיי, אבל אתה יכול, אפשר לעשות את זה קיר בעצם? קיר טבעי? זה טרן, יש קיר במערה, ואתה משנה את כל הטרן, גם איך שנראה קיר במערה. אני דואג שהקיר יהיה קיר אחר. אני מוכן לקבל את זה, אני חושב. יואל, זה 10 דקות אתה לז, זה לחש שפועל 24 שעות, זה לחש שאתה עושה אמבושים, או מסתיר את המחנה שלך. כן. זה המקום ש... זה זה שאתה הולך דרך היער ואתה לא רואה את האגם שיש בדרך לדרואיד. אני חייבתי למשוך אותו לאזור אחר פשוט. כן, טוב. אנחנו... משהו כזה, ואז כזה, פה אין צוג, הנה אני רץ, תראה אותי ו... אוקיי, אני רוצה שכולם יגלו יוזמה ותחליטו on the fly. אוי לא. אתה רוצה שנחליט על הזבוב? כן. כן, אנחנו נחליט בזה רגע שנעלה על הזבוב. קול. יש לנו יוזמה? אוקיי. גם אני וגם רוקי בשבע. תגידו, לא מופיע לכם שהגיים פוזד כאילו והכל? כן, הגיים פוזד. זה היה פוזד מההתחלה. כי אני לא... איך אתם מגלגלים יוזמה? אני לא רואה את הדמות. תפתח את הקומבו טראקר, אתה יכול ללחוץ שם על הקובייה. שמופיעה עליה בדמות שלך. זה נכון. רגע, זה גלגל לי עם... עם אדוונטג'? כן, אני מושג. תסתכל. איפה הגלגול שלך עדיין לא עשית. אבריל זה המתרון, מידנאי זה המתרון. שלך אני לא רואה. רגע, אני לוחץ על הקוביה וכלום לא קורה. הוא משום מה אומר לי שאין לי את הווב ג'י-אל, חכו רגע, למרות שהוא כן אינאבלד. תיקח את העכבר שלך, תעביר אותו על המסך, תיצור קובייה של בחירה על מקום רנדומלי במסך, אחרי זה תלחץ על הטוקן שלך ותנסה שוב. לא, זה אומר לי שאין לי ווב ג'י-אל. חכו רגע. תשתמש לך דפן אחר או משהו. למה הדפדפן שלך אפילו אף פעם לא תומך בדברים? כן, זה מזל. אבל אני עדכנתי אותו שכן יתמוך, הסתכלתי בהגדרות, רשום לי enabled. שחר, זה דפדפן שאתה כתבת בעצמך? כן. לא, יש לי חברים שהם יענו לי, כן, אם אני אשאל אותם דבר כזה. אוקיי, רגע, נראה לי זה עובד עכשיו. פשוט סגרתי ופתחתי מחדש, יופי. ערן, אני שואל את זה מניסיון, זה כבר קרה לי עם חבר. אוקיי, אברוס, שש שניות. אוקיי, שנייה. אוקיי, איזה כיף, הייצור הזה. שנייה, בוא נראה. פאק. מהר, בוא נראה. אני מניח שאנחנו כן הולכים עליו, אז יהיה כיף. איפה זה? טוב, בוא נלך על קלאסיקה. קלאסיקה זה תמיד טוב, נכון? אנחנו אוהבים קלאסיקה. אז איפה זה? אני אטיל עליו את הדבר שכולם אוהבים שאני מטיל. פיירבול? רגע, הוא כרגע... לעטוף אותו בוול אוף פורס. הוא כרגע מחוץ לטווח ראייה שלך. אבל אני רואה פה משהו. אנחנו רואים אותו, אתה רוצה להחזיר אותו לאיפה שהוא אמור להיות? הוא נמצא שם. אוקיי. איפה אתם רואים אותו? פה. כן, שם הוא נמצא. זה מחוץ לטווח ראייה של אברוס? כן, לך יש Enhanced Dark Vision. נכון, לאברוס יש רק... הוא תמיד יכול לקבל איתנו הבחנה רגע, אירן, אתה יכול לשחרר את המשחק כדי שאני אוכל לזוז? תודה
אתה צודק, מה אני אגיד לך? רגע, הוא אמור להיות פה? אתה רוצה לשאול את שיר איפה? היא תגיד לך? כן, אני אשמח. שם! איפה זה שם? שיר מצביעה מעצמה, על הכיוון הזה, שם... אתה יכול גם לסמד על הרמפה איפה אתה רואה אותו, זה לגיטימי. כאן אתה כיף. סימלתי לך את הקצה הכי קרוב אליך. אוקיי. אתה בהחלט חי על הקצה. הבנתי. כן. נהיה. אז עכשיו אני כן רואה אותו. פאן. כאילו אני יכול לעשות אותו ל-Wall of Force, אבל אני לא יודע כאילו כמה זה, ואפשר אני מניח שיש לו איזה 200 מיליון התקפות, לכן הייתי כזה על... בואו פשוט נעשה עליו slow! You can always ready a Wall of Force. I can. תאפו לי יכול לומר לדור. שיר אומר שיר רוצה לנסות את הזה שלה, אני לא בטוח אם זה יעבוד על משהו כזה. לא, מה ששיר רוצה לעשות זה לעקוף אותו ולפנות ימינה. נהדר, slow מושלם לזה. בטווח שלך עכשיו אתה רואה, יודע איך לפעול. אני רואה אותו. אוקיי. So slow? So slow. אוקיי, אז אני מטיל עליו slow, שיטיל בבקשה wisdom save. אתה רואה שהוא נחל? לא. אתה אמור לראות שהוא נחל. לא רואים שהוא נחל, ואפילו לא שים עליו את הסמל של slow. הוא נכשל, ובואו נראה, slowed. נראה, תוודא שלא כל הגלגולים privates, או משהו? לא, חזרתי את זה לפאבליק רול, יכול להיות שזה משהו שקשור להגדרות של ה-workflow. אוקיי. סבבה. חוץ מזה, אבוס... או, הקונדישן עליו כל כך קטן, בגלל שאתה... עשיתי זום אאוט כדי לראות אותו בקודל נורמלי. כן. זה... אני... היי, אנחנו רוצים לרוץ ממנו, אז כאילו אין איזה מה שאבא רוצה יכול לעשות יותר, אז זהו. למה זה... זה רינגר, מה הדוב? תור דוב. שחר זה אתה. אני יודע שזה אני. It always been me. הדוב מסתער קדימה כי הוא טמבל. לא! כן. Stop sacrificing my polymorph targets. הוא יצעד עוד 30. Sacrifice the polymorph targets. מידנייט, תודיע לי לפני שרוקי הופך לברונטו. עכשיו איזה סיוט זה שאתה רוכב על טרור בירד ופתאום ברונטו הוא הופך לברונטו מתחתיך ואז זה לא נוח. זה בעיה. רגע, אני רוצה לוודא משהו. יש לו 40 מובמנט, אז יש לו עוד 10. למה הוא לא רואה כלום בשלב מסוים, ערן? כמה דארק ויז'ן יש לו שחר, אתה זוכר? 50 אלף, לא? בדיוק, 50 אלף כפול 0. זה מסביר את זה. טוב, אז הוא יישאר כאן, ואז הוא לא רואה כלום, אז הוא פשוט יישאר ויישב. אוקיי. שלחת אותו, ספוג מכה. אתה אמור להעביר אותו. זה נכון. אני תמיד שוכח את זה. איזה סמל גדול. כן, אז ברגע שאברוס מתקרב אתם רואים את כמה מטחים ככה מסתובבים לכיוונו, ואז כל הדבר הזה מסתובב לכיוונו, והוא הולך לכאן. וזה כנראה יהיה מצחיק, אבל... המתקפה שלו היא ליין, אתה רוצה לומר לנו, כן? מה? אתה אומר זה יהיה מצחיק, מניח את הדוב, את אברוס ואותי בקו. זה נשמע כתובה לומר לנו, זה ליין עתק. לא, משום מה זה לא עובד לי. אז אולי זה לא ליין עתק, ניצלנו! אקשן, one creature, melee weapon. למה אתה לא עושה את זה? אני בסדר עם זה שהוא יהרוג את הדוב. אני בסדר עם זה שהוא לא יצליח לעשות מילי עתק. אני לא, אל תהרוג את פו. למה שלחת אותו לבוט אז?
כן, למה שלחת אותו? או, סתם פה, אני מדבר. לא שלחתי אותו, יש לו גם דברים שלא שוב. אז כן, הוא פשוט בא אליו, קרונץ' ו... פשוט, הוא שם עליו את הרגל, הדוב נעלם, וכשהוא ממשיך להתקדם עוד קצת, אתם רואים שפשוט יש סמיר על הרצפה. או... זה נעלם? נראה לי יכול להגיע לפה. כן. אין סמיר כי הוא הפך לאבק. כן, נכון. זה ככה פוף, אתם רואים כזה פשש, כזה של אבק פיות ואין יותר. סלף מנטל נוט, לא להביא לשחר שום דבר נוסף. שחר, the great destroyer. מידנייט אפילו לא רואה את הייצור הזה. הדובד זה יצא לכם את החיים, אני לא יודע על מה אתם מדברים. לא, מידנייט, אמרתי רגע, אני קודם לעבורוס, הוא שם. מידנייט התקדם, אוו, אוקיי. מה הדבר שלי? אם הדמות שלי מתה, הפעם באה אני מביא טווילייט קלריק, ואני פאקינג רואה 300 פיט קדימה, ולא רק זה, אני גם לוקח 3 רמות ב... וורלוק? לא, אמבר זה. לא, נו, איך קוראים לזה? הריינג'ר. בלומסטוקר? בלומסטוקר, שנותן לך עוד 30 פיט של... 330 פיט, דארק מי זה. אל תשכח ספל סנייפר כדי שתוכל להשתלף בטווח הזה. בדיוק. אני מציע לך לקחת גם רמה בוורלוק ואת הפיט שנותן אינבקיישן של סוף אלדריץ... לא, אתה צריך 2, 2 רמות בוורלוק בשביל אלדריץ ספיר ואגונייזינג בלאסט. קיצר. או פשוט אלדריץ אדפט. לא, אתה צריך אבל 2. צריך 1 לספיר גם ו1 ל... זה לטווח שלי. בסדר, אם אני תוקף עם לונגבור, יש לי את הטווח הזה ואני קורא שצריך זה שרפ שוטר. זה 35 פיט ממך. מה אתה רוצה לעשות? הנקודה היא שהלחש שלא מופיע בתיאור לחש את המרחק של זה. איזה לחש אתה רוצה? רנדמיות רוק טו מד. שלחת תיאור שלו רגע? יש לו טווח, דבר ראשון. הוא בתוך 120 פיט אתה יכול לבחור קובייה של 40. 40 פוט קיוב, 120 פיט. אז הוא לא רק יהיה סלואוד. הוא גם יהיה... הדבר הזה עושה ריסטריין, וכל תנועה עולה פי 4. כמה קוטר כל רגל שלו? בגודל של, של, של הדוב לפחות, אם לא יותר. שזה מדיום, 5 פיט. משהו כזה. ויש לו 7. 5x7 זה 35. אני עושה 35 פיט של מד בדיוק איפה שהרגליים בשביל להוריד אותו. אני יכול לעשות את זה, לתפוס את כולו ועוד קצת במד, יואל. כן, אבל אני רוצה שהוא ישקע הרבה, לא קצת, אז אני משקיר אותו פשוט למטה, אני מוריד אותו למטה. עד שהוא מגיע עם, הריצ... עם הבטן שלו לרצפה. זה עומק 40 פיט על החש עושה. אם אני משעה נכון, הוא זז לצדדים, אין לו ברכיים, אז הוא די תקוע עכשיו במקום. אני רוצה שתראה את ההגדרות של הלחץ הזה לפני שאתה מכניס אותו. אני קורא, אני שם אותו בלבלה בלבלה בלבלה. אני אספל איו וכמובן טרו עם פיצ'ר, אני סינק אינטו. ספציפית הסוף של הפסקה השנייה. סינים זה נחמד, אני יכול להפיל עליו פסינים, אבל... כן, אבל זה סרק 4-8, יותר מגניב לעצור אותו לגמרי. כאילו, קורא אותו עמוק בבוט. פיצ'ר גאון, ספיל קאס, מייק סטרינג, סייב טרו, כן, אני רואה בסיכויים שהוא צוחק על הסטרינג, על ה-DC שלי מרחוק. זה עדיין תנועה שעולה פי 4, יואל. כן, זה עדיין עושה very very difficult terrain. ואם הוא סלואוד זה כאילו עוד יותר קשה. כן, ועכשיו רק תוסיף את האפקט של הספיריטואל גרדיאן מהכהן והוא בכלל לא זז.
וואו. כן, גארדיאן מהכהן יהיה מדהים. בצד שני הוא ימחץ את הכהן. לא אם הוא רסטריין והוא צריך להגיע פיזית. רגע, שכחתי להטיל לו את הוויזדום סייב בסוף תורו. וויזדום סייב. 14? לא! 14 לא? You're still slow! So... I will cast that shit on him, so... DC... 14? Strange check? הוא אמור לכתוב לך את זה. הוא עושה את החישוב נכון פעם אחרונה שבדקתי. כן, הוא פשוט שלח את זה, הוא פשוט תלחץ על ה-place measure template ושים את זה עליו. אוקיי, שנייה אחת. וככה אני לוחץ. שים את זה גם יותר קרוב אלינו, ככה שכאילו זה יהיה... כאילו שהוא ילך ללכת אלינו. זה 5 פיט יותר קרוב אלינו, יהיה סך הכל איזה 10, זה... אוקיי. 10 פיט, כן. יותר קרוב אליכם, רגע. 10 פיט לכיוון שלה. לא, פספסתי את זה לגמרי. זה עשה גם את החלק של הנזק. נכשל בסטרנג סייב? ביי! אוקיי, הוא הטיל סטרנג סייב מול 15. מרגיש לי שהצליח. אני גם מנחש. יואל, תגיד לי שיש לך ספייק רוב. וואו, זה יהיה מדהים. תגיד לי שיש לך ספייק רוב, יואל. יש מה? ספייק רוב? כן, כן. לא. יש לי קרוב לקוראים של הרנדה, צריך לזוז. שלושה קטעים קצרים. לשיר לא נראה לי יש משהו שיתקע אותו במקום. אבל חכה לתור הבא, יש לי עוד לבל חמש ספל מאוד נחמד מוכן לזה. רגע, אני אשים עליו את הלחש. איזה לחש שאני אשים עליו. מסתכלת עליו שהוא מתחיל ללכת לכיוונכם כזה. מערכת לי את הדור. אני לא אוהבת אותך. סיק. מה זה? לפי ספר לימון שלי, היו דינוזאוסים והם טבעו בבוץ. סיק. אני מסדר רק את המיקום של הטוקן של שיר. אוקיי. רק זה פוק לי את התנועה. עוד משהו? אתה צריך לסיים על סיום תור אם סיימת. יואל. מה? אם סיימת תלחץ על סיום תור. אוקיי. נכון, אבריל תקועה מחוץ לבוץ. לא, לא, יש לו נקודת גישה פה. זה טוב שאני מחוץ לבוץ. אם אני נכנסת לשטח הזה, הריבוע המשובץ, זה לא האזור של הבוץ, נכון? זה האזור של הבוץ. כל הקופיות זה בוץ. ואני לא יכולה ללכת בתוכו. אני יכולה, זה עולה פי 4. כן, זה עולה פי 4, זה עדיף לחלוק. אם אני יכולה לקפוץ מעליו, זה ממש קטן. מה זה בוץ? בוץ זה החום? כן, אבל היא יכולה לעמוד... איפה... רגע, למה זה לא נותן לי לסמן? איקס זה לא סימון לאזור? איקס, אם אתה מתקדדת בעברית, זה לא יסמן. אוקיי, אם היא עומדת פה, היא לא יכולה לתקוף אותו? זה כאילו, פה עומד. זה 10 פיט, היא צריכה. שיט. שמישהו יביא לוויפ. היא יכולה לתקוף עם 10 פיט עם וויפ. ולעשות את זה עם סטרנג. להשקיע את הלחשים הכבדים שלי על הדבר הזה, או... אתם לא רוצים לברוח? לא, לא. לא. אני רוצה לתקוע את זה. זה טכנולוגיה, אני דרואיד, אני אשבור את זה. אוקיי. אני שם את הסיקן אינגרדיאנס, אם יש בפנים מישהו ויש מספיק חריץ כדי שהאוויר ייכנס, הוא הולך למות. אז אני עולה על המטאטא
ואני אעבור מעל הבוץ. רגע, אני צריכה להוסיף מטטט. אם את עולה על מטטט, הייתי ממליץ לקחת את הפטיש של הגמד, כי אחרת שלך היא די ידנית. יש לי גם דברים חד ידניים. Nobody take me hammer! לא חזקים כמו ה... הפטיש של הגמד טוב יותר. טוב, אנחנו הולכים לשמור את זה, נשמור את זה. כן, נראה לי נשאר עם זה. סתם, אם תרצי את הפטיש, את יכולה. איך להגיד למלכה שלך מה לעשות? Well, technically she's not my queen, but well, actually, no, that I'm here. I will get back to you on that. אני שומע, זה מצחיק, אני כאילו הכל במחשבה, אז כאילו, אני כזה היה לו בקטיב, ואז אני ממשיך לשמוע אותך כזה. טוב, אבל עקרונית, התחייבתי לשרת אותו. כן, עכשיו, דברי, דברי, לא נפסיק לדבר. בטעות הוספתי לעצמי שלושה מצבים. ושאלות מהם. עוד שלושה מצבים. אין לי מושג, ניסיתי להזיז את זה שחלון שנפתח לי בטעות. אוקיי. איפה המטטה נמצא ואם בכלל? פשוט תזוזי 50 פיט, המטטה אומר שיש לה 50 פיט. הוא עומד בתיק שלך. זה נמצא באינבנטורי? אני חושב שכן. יש לך המון כלי נשק באינבנטורי. כן, יש לך המון שם. בגדול, אבל מה שהמטטה פשוט אומר זה שיש לך מובמנט ספיד של 50 ואת יכולה לעוף למעלה למטה ולצדדים, אז פשוט יכולה לשים לעצמך איזשהו אייקון של כנפיים ואז לזוז את ה-50 שאת רוצה. מה? She need to mount it. לא, זה לא בעל חיים, זה חפץ. כן, אמרתי, ואם עוד לא אמרתי, אז דבר ראשון, אם הוא לא כבר מוכן, לא, לשלוף אותו לא צריך להיות בעיה, כי זה, אני מניח שזה פשוט קשור לתיק הזה כזה, פשוט. אבל לתפעל אותו דורש יד עליו. זה אחרי שיש בשק חד ידני. סבבה, אז אני מוציאה את המטטה, זזה 50 פיט, שזה לוקח אותי, נראה לי בדיוק עד אליו. עד לפה. כן, אז צריך 45 או 50. מה שסימן כבר היה עליו. צריך נגיד לכאן, כאילו. לכאן או כאן, ככל השורה הזאת. פה אני מגיעה. מדהים. ועכשיו היא יכולה לרדת מהמטטה ולאחוז את החיה בשתי ידיים. כאילו, עדיף שהיא לא תהיה בבוץ. כן, היא לא רוצה להיות... היא רוצה לעלות בגובה ולעלות מעליו. אוקיי, אבל זה כבר יהיה, זה כבר יהיה את הפעולה שלך. זה כבר דש. כן, אין בעיה. מה שאת רואה שם למעלה, אם תזיזי את הדמות רגע הצידה, יש בין הצריכים המסתובבים מין קופסה כזאת, עם כל מיני דברים בולטים ממנה, ומסוים כנראה עם איזשהו מתכת, שפשוט שם, וגם כזה את רואה, מדי פעם ככה מסתובבת. ברייק אבריטינג! ברייק אני שואל אתכם שאלה עקרונית, האם לשבור את החזירון ספל קאסטינג שלי על הדבר הזה או לא? אני אומר, תעשה מה שהדמות שלך. בשעת ערב, אז עקרונית. כן, אנחנו עוד מעט ניכנס ללונג רסט. השאלה היא כמה אנחנו רוצים לעצבן את הבחור שבנה את זה. אני לא חושב שאכפת לנו כל כך, הוא הרג לנו את הדוב. הרגת לנו את הדוב. Nobody kill me bear. זהו השם בזה. אוקיי, אז I will cast... רגע, אני צריך לחבר את ה... רול 20, את הדינדי ביונד. Un momento, por favor. יצור שאתה הופך את המהירות שלו לרבע ואז אתה אומר לו כל תנועה עולה פי ארבע, זה די אכזרי. לא, הוא קודם חצה את המהירות, המהירות שלו חצי עם סלו ואז כל תנועה שלו עולה ארבע פיט. לא, אני אומר עם הספירט גרדיאן להוסיף. זה נחשב. זה המהירות שלו היא רבע והוא...
הוא לא זז, פוינט. 21 ל-7 damage with my spiritual weapon. תזכיר שה-AC שלו נמוך ב-2. איפה ה-spiritual weapon שלך, אה? שאלה טובה, חכה רגע, בוא נראה אם אני יכול לגרור אותו. אני מאמין שכן. Range 60 feet. Yeah, sure. אז הוא צריך להיות, הוא צריך להיות פה. Sure. 21 to hit. Indeed. 7 force damage. ויש לו פחות 2 AC, אם לא התקנת. כן, משום מה אני לא רואה את ה... יש לי בעיה כאן עם החלוב, אני לא רואה את ה-AC שלו. שנייה. הייתי צריך לכוון אותו. אוקיי, עכשיו אני רואה. 21 פוגע, כן, 7 force damage, לגוף אני מניח. כן. למה, אני יכול לכוון? כן. אוקיי, לא, שיהיה לגוף. ו... אקשן, אני אעשה... Toll the Dead, קלאסי, פשוט נחמד, כולם אוהבים את זה. Everyone's favorite. למה אתם לא עושים דק סייב? דק סייב הוא... עכשיו בוא נסתכל על איזה נחשים שלי נותנים, מביאים דק סייב. Wisdom save 3. אז הוא... אני יכול לתת לו לייט. 12 necrotic damage. 12 necrotic. Indeed. ואני קצת אתקדם לכיוון, לא יותר מדי. 15. קדימה. לא באמת צריך יותר. אוקיי. אני לראות יותר טוב. אז שיר. אוקיי, מצאתי משהו שעושה דקסב. אני יכול להטיל עליו לייט. It's a construct. זה, כן, לא, זה מספיק טוב של אלון. יש לי רעיון משלך, תעניד למטאטה, תביא את הרס מנסטר ותזרקי אותו עליו. Do your smart things. כן, זה די נורא. אם היינו יכולים לתור חור בתוך הדבר הזה ולהכניס את הרס מנסטר, זה היה מדהים. כן. Did you say a whole laddie? Yes, a whole laddie. רגע, אני לא יכול עדיין להשתמש במהירות של היצוא או של הטרור בירד, לא? בוא נחזור. אם תשים בו את הפורטבול הול, יהיה לו בור. בוא נחזור. כי הטרור בירד אחריי. Don't Eldritch blast the thing out of the area. כן, אני יודע, זה מה אני חושב על זה. אני צריך להגיע לפה. כן. ולכן זה יהיה... שיהיה מביאה לטרור בפקודה, דש היר. אוקיי. אתה רוצה שפשוט נניח שהוא פועל בתורך והוא נשלט? אני אעדיף את זה אם אפשרי, כן. ואז אני פשוט... אזוז. אוקיי. אבל הוא פועל כמו נשלט. כן, אז שיר עושה איתו דש. לפה. והיא אומרת לעצמה... טוב. בואו נזמן לפה כלבלב. זה מביא לו חיסרון להצלות, יואל. לא. בראש שלי אני רואה את זה שכל מי שזז בתור שלו, אחד הצריכים עוקב אחריו. כן. מישהו אחר מצליח אתם מסתכל על זה ו... ואתה רואה את אחד ככה מכוון למעלה על אבריל. מה, הנה האונד אוף הילומן. הוא שולח את זה לצ'אט? לא. למה הוא לא שולח לצ'אט? את מה? Hound of Philoman. Hound of Philoman. I don't know. הנה, סוף סוף. זה לא אומן, זה אומן. זה סמל, לא מדינה. זה הכל אותו דבר, זה... החיים שלך כאלה נמוכים. 37.
לא, אמור להיות לו 41, כי זה ככה זה פועל. שאלה רגע טכנית, אלא... ערן. הדבר הזה, המכונה הזאת נחשבת קריצ'ר, כי ברמה עקרונית טול דה דד אתה מטיל על קריצ'ר? כן, it's a creature. אוקיי, קול. ערן, זה נחשב קריצ'ר אחד או כמה? שאני רוצה לדעת אם יש אולי חשוב מה 2 או 5. זה נחשב אחד. אוקיי. סבא, אז שיר הולכת לעשות לו כאב ראש, כדי שהוא לא יוכל להחזיר ל... אברי, ספלס. אני מייש לו ראש. זה לא משנה, העיקר שכל מה שצריך זה שיהיה לו מערכת בקרה כלשהי. תטיל את הלחש? תטיל את הלחש? תטיל את הלחש? נלחץ את זה עוד כמה פעמים? קאסט? תטיל את הלחש. אז אין לו ריאקשנס, ובתורו הוא יכול לבחור אקשן, בונוס אקשן או מובמנט. ורק אחד בשלושתם. מבחינת הנזק לא אכפת לי חטף לא חטף. והוא היה לו להטיל בחיסרון, אני לא יודע אם הוא יטיל בחיסרון. אני חושב שהוא כבר תחת האפקט הזה בסלואו, לא? לא, סלואו הוא יכול לתקוף פעם אחת. עכשיו הוא יכול או לבחור את האקשן, או את הבונוס אקשן, או את המובמנט. גם בסלואו. סלואו עדיין יכול לזוז. מה זאת אומרת? כן. סלואו הוא חייב לבחור אחד? ממתי? בוא נראה אם אני יכול לשלוף את זה, הנה סלואו. Pop out, can I show? לא, no, זה אקשן או בונוס אקשן, פה זה גם מגביל אותך למובמנט. אהה. הוא עוד יותר מצמצם לו את הבחירה. כן, מקביל את כמה שאפשר. הבנתי אותך. וגם שהוא עושה את הבחירה או... כן, ובכל מקרה, אני לא... הוא נכשל, אבל הוא צריך להטיל נגד זה בחיסרון. אני אכין אפקט ואני אשלח לך אותו אחרי שנסים להכין. אבריל ראשונה? בסיבוב הזה. אם אני קופצת מהמטאטה, פשוט עוזבת אותו, זה תופס לי איזה אקשן או בונוס אקשן? לא, זה סוג של דיסמאונט, זה חצי מהתנועה. זה קאמינג פאס המוב. זה לא ליפול, את מנסה לרדת בלי לפגוע בעצמך, אז זה דיסמאונט, זה חצי מהתנועה. ואם היא מסכימה לחטוף נזק, אז זה נחשב ליפול והיא לא שורפת חצי מהתנועה? כן, אבל אז היא עלולה, אבל אז היא נופלת, אז היא פרון. לקום זה חצי מהתנועה. יש פיצ'רים שגורמים לזה להיות כלום, לקום. בקיצור, אני יורדת מהמטאטה. אני מוציאה את החרב, ובבונוס אקשן מדליקה אותה. ואני רוצה לתקוף את הדבר המסתובב הזה באמצע. אוקיי. נראה לי ששכחתי איך להשתמש בחר, אבל אני לוחצת באינבנטורי. כן. וזה לא עושה כלום? אולי צריכה לעשות באקשן ולא באינבנטורי? לא, זה אמור לעבוד. את לוחצת על הקובייה? היא עושה זה כנראה דרך הטוקן הד. It is equipped. It is in your actions. אוקיי, הקובייה עובדת. לי זה לא פעל דרך האינבנט, דרך מה שמופיע בצד שמאל למעלה לחשים, כמו ששמעת. יכול להיות ש... אוקיי, יכול להיות שיש בעיה, אני צריך לשדרג את הגרסה של פאונדרי. אז זה יתפעל פעם הבאה. פשוט תשתמשי דרך הקארט השיט כרגע, דרך האקשנס. סבבה. קצר אותו. אופס, מה עשיתי? מחקתי אותו בטעות מהדף? מה? אופס. יש מצב של אגרוף, לחצתי עליו וזה מחק אותו מהדף. לא, זה לא מחק אותו מהדף, זה מחק אותו מהאקשן ליסט. יכולת ללחוץ שוב על האגרוף. הנה, החזרתי אותו לאקשן ליסט. האגרוף פשוט שולט מה את רואה ישר מולך, את יכולה לבטל דברים שלא מעניין אם צריך כרגע. זה ענם. לא, למה זה לא חסר? יאה!
את... כן, את מכה בזה בכוח, את רואה שיש דנט במבנה הזה, אבל הוא לא נפתח, הוא לא נשבר. שכחת את ה-steady 6 פלוס 12 של הפייר. זה לא הוסף? זה לא הוסיף את זה. זה לא הוסיף את זה. רגע, היא השתמשה בבונוס אקשן להדליק אותה? אז כן. אז תגרגלי, תגרגלי 2 קוף 6 פלוס 12. אוו. זה היה קריטי, זה היה קריטי. איך אני עושה פלוס 12 פה? כי אני רואה רק שתי... זה צריך לכתוב. אוקיי, 17. 49 זה כמות נחמדה של נזק במכה. עדיין לא פתח אותו? מה? עדיין לא פתח את הדבר המפסה הזאת באמצע? עשית בה דנט וכל הבניין רעד, ואם סיימת את עורך... פחד! הסתתרים מאחורי אחד הצריכים, ככה שכל הצריכים יכולים לראות בנפח. אלון צודק, אלון צודק. מה? You only took one attack when you have two. So, pin it again! אל תלחצי ללחוץ על שיפט שיעשה גם את הנזק של האש. כן, אז זה ניתז מהשריון, לא מתחבר כמו שצריך. וכשאת מסיימת לעמוד שם, אז את מבינה שהמשטח עליו את עומדת לא רועד. הוא חשמלי. הבנתי, לא להשתמש בסטורמס. לא, סליחה, זה הדבר לא נכון. באמת בדיוק רוצה להגיד לה לא לסיים את זה. זה. פליז רול הקונסייב. רשום דקסר, קונסייב. זה לא כותב את זה, נשאר. סייב של קונסייב. זה שלח לאלה הודעה ספציפית לעשות קונסייב. והיא הצליחה, אז היא חוטפת רק חצי מהנזק, אבל פשוט הרצפה לאט עומדת, מחושמלת. ונראה לי שאבריל, שיר ואברוס יגלגלו... לא. זה לא... אבריל, אברוס ומידנייט יגלגלו קוף 20. אוקיי? אני אוהב איך זה שכולנו מניחים שיש לו area of effect, אז אנחנו מתרחקים אחד מהשני. אז אחרי שאבריל מורידה את המכה העצומה הזאת על הדבר הזה, אחד הצריכים של האדם מסתובב לכיוונה, ואת רואה מכזה... ו... רצף של חשמל נורא לכיוון שלך. אבל, Mrs. Very Badly. Disadvantage, because you're slow. ברשק של איזה 5 סנטימטר והוא מפוספס. נכון, זה היה disadvantage. זה לא צריך להיות disadvantage. יש לו disadvantage כל... רגע, למה זה לא... זה לא נחשב range? היא ב-range מספיק מהצריח. אבל בכל מקרה הגלגול השני היה 4. הראשון היה אחד, אז זה לא משנה, זה מחטיא. הוא מנסה לפגוע בה בלי לפגוע בעצמו ומאוד קשה לו. ונראה לי שזהו. אז מידנייט. מידנייט, רגע, הוא ויזדם סייב, רן. נכון, הוא ויזדם סייב. יאללה, יש לי תחושה שהדבר הזה אימיון לאלקטריק. נופ. וואו, יש לו מינוס קשה. אין לי שום לחש של אלקטריק במערות. יש לי כל לחש וויזדם, use it. This bitch is weak to wisdom. יש לי כמה רעיונות קודם. Go for it. מידנייט, להודיע לי אם רוקי הופך לברונטו. להודיע, להודיע. אני מסתכלת על הרובוט, עושה לו. אני כאן, יש לי שאלה, אתה ממתכת, נכון? אתה אוהב... אבנים מגנטיות? הוא לא עניין לי, נכון? What the hell? אם הוא עולה, לא, לא עניין. שיש להם מטען מגנטי.
מה? מה אני אמור להבין מזה? השאלה אם הוא עונה או לא, ערן. הוא לא עונה. למה אני לא יכול לעשות טארגט עליו? לא יודע. רצית לעשות מגע שמנה פעמיים? אהה. והיא מרימה את הידיים לאט לאט, ואתה שומע את הפינג, פינג, פינג. רגע, אז מה קורה? רוקס! רוקס! אז זה רוקס! אז בונוס אקשן על יותר, you can cause a loose rock in the cube to launch at a creature you can see in the cube. Make a ranged attack spell against the target on the hit, the target takes 3d8 non-magical bludgeoning damage. ויכולה ליפול פרון. אהה. That's some rock. מהתקרה מתחילים ליפול כל מיני רבנים. דינג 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 דינג. סמלי טמפלייט? זה 60 פיט, זה תופס את רוב האזור ש... אאו, אוקיי. תתעלמו מהבקשות לגלגל. זה היה אקשן, כי זה לחש של אקשן. אני אוהב שהם עשו את כל הגלגולים האפשריים של נזק. מה זאת אומרת? הרוקס רשום איזה בונוס אקשן. אני יכול להפעיל אותו כבונוס אקשן, אני צריך להטיל אותו כאקשן. כן. כן. אז למעשה בזבזת גם אקשן וגם בונוס אקשן, לא? כי אני עוד מפעיל אותו רק בתור הבא. כן, הוא עדיין לא הפעיל אותו. בונוס אקשן, אני לא אוהב כדורי אנרגיה, אוהב ארף אלמנטיה לתוך הרצפה. אוקיי. You should have access to the elemental. אמורה להיות הטנק, דמת! Who is the tank? Who's the tank? לא, אבריל? לא, יש לנו פה ארבעה טנקים. אבל נשאיר את הקודם. לא כולל האויב. היצור... הדמות היחידה פה שהיא לא טנק זה הבלייד סינגר. כן, שיר. שיר מבינה שתהיה בראש כנראה עוזר. והיא עושה עליו שני דברים. איפה אתה? טום טום. הוא לא מחק לי את הדמות הזה, זזתי אותה, אבל אני מחוץ ליוזמה כרגע עם ה-Earth Elemental, אני מתייחס ל... למידנייט. אני לא יודע אם הוא מציל דרך חיסרון, אבל הוא נכשל בכל מקרה, אז סבבה לי. ושיר, נטר ביטחון, תגיד למר בחור שהיא רוכבת עליו, כדי להקטין כמה שיותר את האפשרות של פגיעה בכמה בו זמנית. זה היה 35, יש לו עד 100 עם דש, אם אני זוכר נכון, אני אבדה את זה. כן, נזוז לפה. ואז הם לא נמצאים באותו קו. והיא אומרת, אם יש משתמש בלחר של קו, אני לא בטווח. טשאז מיינד וויפ. זה עדיין, זה רק... כל הבטרה היא להקטין לו את מספר הפעולות האפשריות. אתה ממשיך להטיל את זה כדי לתחזק את זה, כי זה רק תור אחד. בדיוק. הבנתי. נימו, יש לו יתרון כיפק טקטיק. אני אוהב את היצורים האלה. אני אגלגל את זה מתוך דף הדמות. לא פגע. לא. סיים את אורו. אברוס. טוב, אברוס יתחיל לרקוד, because that's the time. זה יכול להיות ככה ארוכה. ואז טוב, אני פשוט... רגע, האמת היא שמשהו... רגע, רק לוודא משהו? מי המורמנט שלי? 30. אוקיי. לא, אני פשוט אעשה את הבייסיקס. בינתיים שיגלגל
wisdom save. על Told the Dead. Wisdom save. לחצתי על הבלייצינג, אבל זה לא הוסיף לי את האפקט משום מה. יש לך אפקט לזה? נראה לי, לא. אני חושב שצריך ליצור כזה. אוקיי, אז ה-AC שצריך עוד 22. 22? כן. כן. תזכיר לי אחר כך נטפל בזה. אפשר להוסיף את ה-AC רגע מהר. Temporary Effect. Blade Song. Duration, כמה זה מחזיק? דקה. אז... 10 turns. 10, סליחה, 10 rounds. ו... AC... value... מה? AC value... פלוס אינט מוד. פלוס, כן. איך אני עושה זה? בוא נעשה זה פשוט פלוס 4 כרגע. טוב, אחרי זה אני אעביר את התור, אז אבל שנייה. כן. תעתיק את מה שיש לעידן אצל צל מהמונק, ל-Unarmored Defense, איך שהם כתבו את זה עם וויזדם, ותחליף וויזדם באינטליג'נס. זה לדעתי הכי קל. עוד יחזור. מה? לאן הוא הלך? הוא סיים את הרוב? כן. הוא לא סיים את הרוב. הוא לא סיים? אז בוא נגיד שהוא סיים. עכשיו עבר אליי. מעולה. בוא נגיד שהוא סיים. מעולה. אוקיי, אז יש שאלה. האם הדבר נחשב גם קריצ'ר וגם אובג'קט? ואם לא, האם הקנונס האלה שמעליו נחשבים אובג'קט? ואם לא, האם הפתח הזה נחשב אובג'קט? הוא כולו קריצ'ר. גם הדברים האלה? כן. זה חלק ממנו. אוקיי. אוקיי. אגב, אבריל נמצאת כאן למעלה, נכון איפשהו? לידו, למה? לא, כי אני פשוט לא רואה אותך כאן, אז... כן, גם אנחנו לא רואים. אוי. אני רואה את עצמי? טוב, זה טוב לראות את עצמך. אוקיי, אז אני... בואו נעשה כשנתקוף אותו עם ה-Spiritual Weapon. בואו אני אזרוק את זה. רגע. weapon יופי אוקיי ואקשן כן, 11 זה לא מספיק נופ, 11 זה לא מספיק בכלל אוקיי, אז מה שאני אעשה אני אתקרב אתקרב כמה שאני יכול רגע 25 פיט זה כאן ואקשן נעשה את זה? לא נעשה את זה? כן, לא אולי כן, לא אולי פירה של גארדיאן, קדימה אני יכול... זה יגיע בכלל? זה 15 פיט של... הוא מרחק 10 פיט ממך כן, מעולה, זה מגיע כן, זה בדיוק מה שאני עושה, spiritual weapon נספר את זה על guardians, אתה נכון? ברמה 5 let's go זה לא קופץ רק כל שתי רמות בנזק? holy shit, מה זה הגדול הזה? לא, זה היה spiritual weapon מה שאתה מדבר אליו נכון, צודק, צודק כן, אבל וואי, חתיכת כאילו נזק כן, יופ וזה עוד wisdom save indeed זה, אני אעשה לעצמי אורה כאן של 15 אם פשוט תעשה כזה Spirit Guardians מכאן אז יהיה אפשר לשים טמפלייט אוקיי, אז בוא נעשה את זה מכאן ב-5 Spirit רגע, נראה למה הבנתי ב-5
Spirit Guardians. הנה. מעניין, לא חוץ על הדבר הזה, זה לא עושה כלום. זאת אומרת, זה מהספלבוק שלך? לא, לחצתי מהקוויק בר. אז זה מה שלא בסדר איתו היום, אני צריך לבדוק את זה. נעשה את זה מכאן. אמרנו בהתחלה שהקוויק בר לא פועל. אוקיי, בסדר, ניסיתי. אז ככה. או, מגניב. אני אוהב שזה סימן גם את עצמך בתור מטרה של זה. כן, לא, אני חושב שאני בטעות סימנתי את עצמי. תתעלמו מהטארגטינג. אנחנו נעשה את זה בסיבוב שלו. אתה מה? לא. אמרנו שאנחנו עושים את זה ככה. והוא נכשל בוויזדום סייב. אוקיי. עוד משהו? איבדתי את כולם? כן, איבדנו חיבור. לא, הנה, הוא חזר. אוקיי. חזר ערן וחזר השרת אפילו. אוקיי, כן. ניתוק אצלי כנראה. טוב, אז אם סיימת... כן. אוקיי, אז אני אעביר הלאה ונגלגל מחדש. אני שתהיה בתור מידנייט, שנמצאת בפינה. לא, יש קאצ' אלמנטל. אז you know how to do this. זאת אומרת, אתה לוקח את מידנייט, ואז מהרשימת PCs שלכם מושך על הדף דמות שלה את ארץ אלמנטל. ואומר, ווילד שייפ. Yeah, it's weird. שוב התנתקתי? שוב התנתקתי. לאנססטרל עם הקבוצה. חזרנו? כן. מה זה חזרנו? אנחנו כולנו חיכינו לך. אתה חזרת אלינו. אתה בדיוק באת להסדיר לנו איך זה פועל הפולימור. ווילד שייפ. סיים סיים. כן, אז הנה מידנייט ארת' אלמנטל, בואו נמתעלם מהשם הנורא הארוך הזה. לא בגודל הנכון, אבל נשים זה. מה היא לא בגודל הנכון? אסופית, אסופית על אסופית. אנחנו רואים את זה בתור חמש על חמש. זה מיני ארת' זה מידנייט ארת' אלמנטל. אני רואה את השתיים ושתיים. מיני ארמלטל. זה מיני ארמלטל. טוב. אתה חמש, בואו. אבל לא פעמים. מידנייט תזוז לפה, כי ספיריטואל וופנס והיא לא חובבים אחד את השני, במיוחד שהיא הייתה מתחת לאדמה שהטילו את זה. בונוס אקשן. I need to throw spells. בונוס אקשן? אין לי ספלס בצורה הזאת. יש לך את הלחש שהשתמשת בו, אבל אתה... איפה? עוד תעלה, לא למעלה. The rocks, man, the rocks. ל-Rough of Nature, אתה יכול לחוץ עליו קליק ימני ולחוץ על pop-up message ואז שהוא תמיד לגלגל משם. זה אמור לפעול. לא לחשב לי, אז אני לא כתוב לי rocks פה. טוב. אז בואו נראה מה זה פשוט. למען האמת, כן, אני פשוט לגלגל את ה... תגיד התקפה רגילה, אולי אפילו תיצור עצמך התקפה של הדבר הזה. 3-8, כן, רייג' ספל אתה. איך אני עושה קוביה פלוס 7, פשוט? אתה צריך לגלגל את זה, אתה צריך לחבר. אתה יכול לחבר סלש R, רווח, 1, D, 20 פלוס 7. כן. סלש, רווח. רגע, רגע. R, לא, סלש R, רווח. בדף דמות שלך, אמורה להיות את האפשרות פשוט לעשות את זה. לא, אי אפשר פשוט לעשות את זה. אז כן, פשוט... ככה? רגע. ככה. למה... יש לך...
את ה... שטון אוף גוד לק. כן. על מי אתה מדבר עליי? אין לי סטון אוף גוד לק, וויל שייפ. כן. פשוט, לא, ברגיל אני מסתכל. לי סטון אוף גוד לק. גם לי. זה לא עניין שחר. אתה אל תגיד לי, זה לא עניין שחר. אתה גם משתמש במון סיקל בדרך כלל, נכון? כן. שגם עכשיו הוא לא עובד. כן, אוקיי, אז זה רק הרגע. את הלחש כבר הטלת, יואל, אין מה לעשות, הוא כבר פעל. מה קרה פה? אוקיי. מה? לא הבנתי. הבונוס אמור עדיין להיות רלוונטי, את הלחש כבר הטלת לפני. כן, כן. אוקיי. 13, אבן גדולה פשוט ככה מתרוממת מהצד, טינג, באחד רגליים ולא מזיז לזה כלום. אגב, איך הדבר הזה זז? עם הרגליים. לא, הוא היה רוצה, הוא כבר לא. כרגע הוא לא. הוא מרים רגליים ועושה טיק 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 טיק. אני ארד פיזית ממתחת לבוץ ואני תוקף את הרגליים שלו מלמטה. אוקיי. זה לא נפלא, הוא תוקף אותך בחיסרון אם הוא ינסה, כי הוא לא רואה. אם נתעלם מהעובדה שאין לו ריאקשנס. כן, הבעיה היא ש... אתה יכול, יש לך ריינג' 10 פיט על הדבר הזה. איפה הדף של הוואנשן? איזה דף? הוא מנסה לפתוח את הדף של הארת אלמנטל פנדל. פשוט תחצה כפת פעמיים על הדמות שלך. כן, הוא פותח לי את מידנייט, לא את ה... הוא אמור לפתוח לך את מידנייט כארת אלמנטל. לא, הוא לא. בכל מקרה זה מתקפה עם פלוס 8 ונזק של 2 ל-8 פלוס 5. פעמיים. ביתרון, חיסרון, פלט. האם הוא רואה אותו רן מתחת לבוץ? שנייה, אני מחזיר רגע את מידנייט. אנחנו נפתח לדף דמות, נביא ארת אלמנטל. אל תשכח שהבונוס של הארת אלמנטל של פרופינצ'סי אמור להיות גדול יותר בתור מידנייט, כאילו אומרת 4. כן, ככה הוואי שפה עובד. לא, אני לא יודע אם זה מגדיר לך את זה אוטומטית. כן. נס למס, קאמינה. אחד, 18. וואו, מה זה היה? תקפת את כולם בבת אחת. השאלה הרצינית, אני צריך לדעת אם סיג' מונסטר רלוונטי פה. סיג' מונסטר לא. למה אתה תוקף את כולם? לא יודע, אני תוקף רק את אותה. יכול להיות שזה שהוא הניח את הטמפלייט סימן את כולם? תפסיק להוריד חיים לנימו. לא הגיוני. יא, תחזיר את זה. תחזיר את זה. ולא אכפת לי מהקונסטריישן של אבריל. 18 ראשון פוגע, עושה 9 נזק. השני מחטיא. כן. זה מדיקל. אז... כן. השאלה היא, ערן, אם הוא תוקף מתחת לבוץ, יש לו יתרון כי התותח לא רואה אותו? לא. איך אני מבטל טארגטינג? אתה אמור לסמן אזור אחר. אתה יכול, אתה לוחץ. אז אקשן, בונוס אקשן, מובמנט, זהו. אני את שלי עשיתי. אוקיי. מובמנט, אקשן, בונוס אקשן. וויזדום סייב. כן, מה DC? 16. התשובה היא 1. מעולה, יאללה, זה הייתה 33 נזק. תן לי את ה-3-8, זה גלגול אחר. 5-8. אוקיי. איזה בסט, אבל הוא לא גלגל בהתחלה. הוא גלגל. השאלה היא כזאת, ערן, הדבר הזה יכול להיות פרון? Do you want to check? אנחנו... יואל, יש את הסלעים שלך, יש את הזאבים שלי, אנחנו נראה. 23. אוקיי. רגנר, אברוס, קוף 20. אוקיי. אתם עדיין עומדים בשורה. אברוס מנצח. אתה זוכה בזה שהתקפו אותך. תודה אברוס. לייטנינג בולט. אוקיי. איזה טוב זה לקבל את הטבעי בדברים האלה. לא, סליחה, אנחנו לוקחים את הגלגול הראשון, שהיה 20, זה פוגע. 20 TV? כן. פאק!
למה אין לנו כאן... תקשיב, פחות יש לך אבזורב אלמנטלס. אבזורב אלמנטס, לא? הכנת אבזורב אלמנטס, נכון? אתה חוטף 37 לייטנינג. שנייה רגע. יש לו הצלה גם כתוב. סליחה, זה לא... זה לא 37 לייטנינג. זה אמור להם הצלה. זהו, זה דקסטריטי סייב, זה לא התקפה. למה הוא עושה התקפה? לא, זה רשום שניהם, לא? זה רק דקסטריטי? כן, זה רק דקסטריטי סייב, זה לא... אוקיי. מוזר ממש. זה לא התקפה, אני לא מבין מה הולך. אז לא קיבלת את זה, יש לך בונוס כלשהו? לא. זהו, יש לי... אני מתלבט. טוב, לא, אני אעשה את האבזורב אלמנט. מה מתלבט? מה אתה מתלבט? זה יותר בחצי מהחיים שלך. כן, לא, השאלה בין אבזורב, בין סונג אוף דיפנס לבין אבזורב אלמנט. Why not both? כי זה שתיהם ריאקשן. שחר, תסתכל לשמאלה שלך ותגיד both? מה הסונג אוף דיפנס עושה בכלל? מוריד את ההגנה, כאילו מוריד את הנזק ברמת קסם כפול 5. אז אתה יכול לגמרי להוריד את זה. או להשתמש בלחש רמה אחת כדי להוריד 18. על איזה פיצ'ר אתה מדבר? Song of Defense. Song of Defense. When you take damage while your Blade Song is active, you can use your reaction to expend one spell slot and reduce the damage to you by an amount equal to 5 times the spell slot's level. כן. אני יכול להוריד את זה כאילו לשבע נזק. אבל... איזה בחירה? אני לא יודע אם להגן ככה או להגן ככה. לא, זו בחירה מעניינת. זה עלה לו... זה עלה לו לחש. ממש שש. אז אני... לא, אני פשוט אעשה את האבזורב אלמנט שאני לא מוצא את זה משום מה, אבל זה כן מוכן לי. אני רואה אותו. לא יודע למה הוא לא מוכן לך. אז... מול, הוא מוכן בדינדי... לא הכנתי אותו פה, הכנתי אותו רק בדינדי ביון? יכול להיות שהכנת אותו למקום אחר, אבל בסדר, אני אקבל את זה. אוקיי. יפה הבא, תחשמל אותו. ואז הוא יתרפא. אני אוהב שזה מגלגל לך את זה בתור. גם מגלגל לי התקפה, כי למה לא? בסדר. זהו, ו-19 נזק. אז חצי נזק. 18. 18, אוקיי. DC 10, קון סייב. ממני? כן. כן, אני צריך להתרכז בהאטה. רגע, זה אמור להיות רגע. זה קונסנטריישן. זה ביתרון. זה ביתרון, וזה פלוס. חמש. אתה גם וורקסטר? אתה גם וורקסטר. הגעת כבר ל-20 אינטליג'נס? מזל טוב. לא. ומה אמרת? פלוס 5? כן. זה לא מספיק. אין סלו. מזל שמישהו נכנס עם ספיריט גרדיאנס לשם. אם רק היה לך פלוס 10 לקון סייב ואדוונטג'. אתה לא צריך את האדוונטג' אם יש לך את הפלוס 10. זה גם ככה הצלחה אוטומטית. אוקיי, עכשיו זו שאלה מעניינת. אם כבר אין סלואו... לא, אני לא יכול. כי האקשן שהוא לקח זה לא מולטי אטאק. ולכן... האקשן שהוא לקח זה בתקפה יחידה. נכון, ולכן הוא לא יכול להמשיך את זה. אבל הוא כן יכול לזוז. לא, הוא עשה אקשן של בתקפה כשהוא תחת מה שתשת מיינבו. הוא תחת הזה של שיר. לא רק הסלואו. אנחנו עושים לך דאבל זה. נכון, תור אבריל. אנחנו באנו להיות מעצבנים כי זה תותח מפחיד. הבנתי, קיבלתי. טוב, אני אמשיכה לתקוף את הקופסה מעצבנת באמצע. Give me the cookies inside. זה מה שאתה חושב שיש שם. I want cookies! זה מה שאת חושבת ששמע. רייג'ינג! וואו! מה? אז זה... She's raging! אל תשכחי לסמן את הרייג' שיש בה חתול או מברשת. אוקיי. אז היא נכנסת לרייג'. מה שאתם רואים זה שברגע שהיא... דבר כזה, תארי לנו איך אברי נכנסת לרייג', איך זה נראה. אוקיי, באמת שהדימוי שיש לי בראש הוא יותר הענק הירוק של כזה אבל זה לא כל כך מקורי. הוא חייב להיות מקורי אם את נהנית מזה. זה צריך להיות כיף אליי. את שומעת בראש שלך, הוא אמר לך להירגע.
אז היא דורגע כאילו קצת מתנפחת יותר בשרירים, פשוט צריכה לצעוק את צעקת יראה, ואז אתם רואים משהו פשוט יוצא ממנה, ואורות כחולים מתחילים ככה להסתובב סביבה. קנו של מורדין. שיר צועקת, מה אתם עושים פה? אתם צריכים להיות בזרם הנשמות, תתביישו לכם. Do your thing. אני לא רואה את הרייג' בחתול על העץ. הדלקתי לך רייג', פשוט שמתי את זה באפקט קבוע שלך. אוקיי, תודה. כי זה כולל עוד כמה דברים שאין ברייג' רגיל. אוקיי. ואני תקפת פרס, אז רגע, זה קונטרול ושיפט. אלט ושיפט. לא? כן? אלט ושיפט. אלט, קונטרול זה חיסרון. את עושה רקלס אני מניח, כן. אלט ושיפט. כן. בום. וואו, הדבר הזה לאט. זה ממש. זה כן, זה כזה קרח וכל הדבר הזה רועד, אבל הקופסה נראה שמשהו מחזיק אותה סגור, ולכן אני רוצה שאת תגלגלי perception או investigation לבחירתך. No cookies for you. perception, סליחה, perception. אני אקיע את זה אחרי שאני מגלגלת פרספשן? כן. מותר לעשות דברים בין מתקפות בגרסה הזו. כן. אוקיי. את שמה לב שיש בצד הקופסה משהו שנראה כמו דלת קטנה, ומשהו חזק, משהו כנראה מחזיק אותה סגור טוב טוב, כי גם עם המכות שלך הדבר הזה נשאר סגור וקצת מתעקם, אבל יש שם משהו בפנים, בתוך הקופסה הזאת, וזאת הדרך כניסה. עוגיות. איזה מזל שיש לנשק כמו גרייטסורד שמשפדים איתו דברים. כן, אני יכולה לתקוף את הדבר הזה ספציפית? לא. צריכה לבוא לזה בגישה אחרת. תשבר את המלול. להרביץ לזה לא יעבוד. רגע, אתה יכול לתאר שוב איפה זה סוגר? יש בצד של הקופסה הזאת? עשית בה כמה דנטים, אבל בצד של הקופסה יש משהו שנראה כמו דלת והיא סגורה חזק ויש אפילו, אתה יודע מה? את רואה אפילו את המנעול. אבל אין לנו רוק, דמת! אבל אין לנו רוק! יש לנו דרך הברברית לסגור, אבל יש לכם ברברית. כן, מנעול אפשר לפרוץ ביותר מדרך אחת. זה מנעול כאילו חיצוני או מנעול שמכניס את המפתח? אתה צריך להכניס מפתח ולפתוח את זה? יש לי פה שני מפתחות שונים למנעול. שניהם פועלים לאותו מנעול. אבל זה מספיק... אני מכיר איזה ברברית שהחליטה שדלתות של מקום של קוסמים נפתח גם עם בעיטות. העניין הוא שלהרביץ לזה לא יבצע את המנוף הנכון. אבל אם אני כאילו תוקעת את הקצה של החרב ומנסה... ערן... זה קצה של חרב באמת. מה? זה גרייט סורד. You don't have a point. זה גרייט סורד. לא, גרייט סורד. עדיין גרייט סורד. היא עדיין חרב עם התכת, היא פשוט עולה באש. זה לא הלייט סורד הזה, או סן סורד. סן סורד זה לא היה. ערן, אני מתארת פה פעולה אתלטית לגמרי של לתקוע מנוף ולרסק. אוקיי. זה לא טוב לך. אז גלגלי אתלטיקס. ביתרון, את רייג'. ביתרון כי את דרג'. אבריל, אם את לא מצליחה לפתוח את זה, פשוט תתקיע את זה פנימה דרך החריץ. הנה, זה ככה פורצים מנעול. האמת היא שבאתי להגיד, טוב, סורי, באתי להגיד מקסימום תגיד למידנייט, ראינו שהיא חזקה מאבריל. אז אנחנו רואים את אבריל פשוט מרביצה לקופסה פעם אחת, והדלת קצת מתעקמת, חושפת מקום שבו אפשר להכניס את החרב, היא פשוט קרינק, קרח, והדבר הזה נפתח החוצה. ומה שאת רואה בפנים זה מין ריתמה במרכז הקופסה מוחזקת עם כל מיני קבלים ודברים מחוברים אליהם, חוטים וכמה חיבורים אחרים, ובתוך הדבר הזה יש יש ככה יושב בתוך איזשהו מתקן, משהו שנראה כמו איזשהו גביש כזה פועם מהר באור ירקרק.
אוקיי, אני מתארת לכם איך זה נראה. תקריא את זה! תקריא את זה! ובזאת נגמר התור של אבריל, והיא חוטפת את החשמל שוב. אני את זה לקוסם כבר. תוך כדי שומעת את הגבי שאומר, טייק מי, טייק מי. מה? איבדתי אחיזה. לא טארגט, תוסיימי. היא העבירה את התור, אז איבדתי אחיזה. אוקיי, הנה. יפה, ככה מתחמקים עם מכות. ככה משחקים עם השאר. DC 15 קונסייב. ככה מקבלים יותר נזק. אוקיי. הראשון היה מצוין, חטף רק חצי מהנזק. למה אבריל עדיין עם קונסנטריישן על משהו? ויש לה כמובן רזיסטנס, אז זה רק 5. זה לא טוב, אבל מה היא קונסנטרייטינג? אני לא יודע, יש בעיה עם הקונסנטריישן, אני לא מצליח להעיף את זה. זהו. וברגע שהיא מתקיפה את זה, אתם רואים את כל את האורות שמסביבה פשוט מתחילים להיכנס ולהקיף את היצור הענק הזה. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני הולך על הקבוע בתור בונוס אקשן. Just in case someone needed a refresher. אוקיי. אגב, אנחנו רואים את הקריסטל הזה שהיא פתחה, או שזה רק יראו את זה מהנקודה שלה? אוקיי, אז אני אמשיך עם מה שאני תמיד... נכון. טוב, בכל מקרה באמת אין לי הרבה מה לעשות עם זה, אז אני פשוט אמשיך לחבוט בדבר הזה. אני אשתמש בספיריטואל וופן שלי ברמה רביעית, בשביל לתקוף. אוקיי... אתה רואה, עכשיו אתה פוגע, פעם קודמת לא, אבל עכשיו... פלריקים עושים נזק, לאן לאט הוא מצטבר, אבל הם עושים נזק. כן. ומה שאני אעשה בתור אקשן, I will guiding bolt it ברמה 5. בשביל די, הברברית שגם ככה תוקף אותי. אחריי יש את... עברות שלא מתקרב לדבר הזה? נאמר כותב גם ככה ביתרון, זה סתם התבזבז, טוב? לא נורא. גיידינג בולט פוגע, 28 רדיאנט. איזה דרגה זה היה? 5th level? דאם. יפ. יפ. I'm destroying this! הוא כזה לא... היי, הוא הולך על זה, אני פשוט מכוון את הוורהאמר אליו ויוצא משם ברק ופוגע בו. יותר כמו לייט, זה פחות ברק, זה יותר כזה... נשתמש אתה כמו קרבר. זה נראה כמו ברק, אבל למעשה זה אור שפשוט פוגע בו. זהו, זה נראה כמו שביט קטן שפשוט ככה מנצנץ וככה פוף, מתנפס עליו. אתה מתאר את הסאנספיר מדארק סולס. לא, אני מתאר איך אני הולך לחבוט באלם. לא, אתה מתאר איך המתקפה בדארק סולס נראה את הסאנספיר. לא, אני די בטוח שתיארתי את מה שאומרתי. הלאה. כן, וזהו, זה סוף טורי. פאקינג שיט. טוב. יש לך אדוונטג' על התקפה הבאה, ברוס. אני לא משתמש בהתקפות. Use it. I can't, I don't have anything. נמו עם הפאק טקטיק השתמש ביתרון ש... תראו, ככה יש לו. אל תדאג. אני לא עושה כלום, אני לא... שנייה. אין לי התקפות, אין לי התקפות כאלה. הכל סיים, הכל סיים. הדבר היחיד שיכול לעשות זה לעשות, לזרוק את השדו בלייד שלו. כן, אני ממש אני צריך לזמן, אני יכול לזמן שדו בלייד ולזרוק את זה. אבל גם ככה יש לך יתרון פה איתו. האזור הזה לא מואר? לא, הוא לא מואר. גיידינג בולט מהיר? לא נראה לי. מידנייט יש והוא נבלע עם כל שאר הציוד אז... לא, הוא לא מאיר את האזור. לא, אין לי כלום, אין לי שום דבר כזה. אני מצטער ש... יש לך פה פול קאבר. רגע, רשום שיש לך advantage thanks to the mystical dim light glittering on the target. זה דים לייט, לא אכפת. זה דים לייט, זה לא זה. יש לך פה קאבר, תראה. כן, אני יודע. טוב, אני פשוט... פאקינג, טוב, אני מניח שאבריל תסיים אותו בתור הבא, אז אני לא רוצה להשקיע יותר מדי? לא, אנחנו לא מניחים את זה? יש לו, יש לו עדיין. אם אתה רוצה, תן לה הייסט.
סבבה, רגע. זה יעזור לה. זה יהיה ספק. לא, אין לי, יש לי רק סלו. אז תשים על הבן סלו, מה? אז תטיל עליה סלו, מה? לא הבנתי. לא הבנתי, לא, עזוב, אני פשוט אעשה את המהלך השני שלי, נו. טוב, תעשה את המהלך השני. אוי, יש לך מהלך שני? זה כן יפגע בעבר. לא, אבל לא, כאילו, יש לי הרבה מרחב, אני יכול לחבר. אבל אתה הבאת את היכול להניח את זה פה, ולפגוע רק ביצור. כן, רגע, שנייה. תגיד, לשיר אין שום התקפות טווח? אתה רוצה שהיא תעיף אותו מחוץ לאזור? אין ביג בלאסט, חוץ מזה זה כאילו. היא תעיף אותו מתוך האזור, אלא אם כן היא תעלה לו על הגב. לא, רגע, זה לא, זה פגע גם ב... שנייה, אני אחזיר את כל מי ש... בוא נעשה את זה ככה, אירן, האם אתה מקבל את העובדה שאפשר לעשות פיירבול שיפגע רק בו? מה הטווח של הפיירבול, רגע? 20 פיט רדיוס. 20 פיט רדיוס. כן, הדבר הזה בגובה של... 30 או 40. היא מתחת לאדמה גם ככה. הנה הייתי מינוס 10, כאילו... כן, ואבורוס רץ לפה! רגע, אבורוס רץ לפה! פאק יו! אבורוס כזה, רואים אותו רץ כזה, ואז כזה רואים אותו כזה עושה כזה תנועה כזאת וכדור כזה קטן של בין טס ליצור הזה וכזה פאק יו! מחליק ונכנס לשם. אוקיי. נימו! אדוונטג'! נימו, כן, תוקף באדוונטג', בוא נפתח את דף הדמות שלו. מה? אוקיי, הרד את הקונדישן שהיה עליו, מסתבר. מה? איזה קונדישן היה עליו? אני... תסתכל על הצ'אט, משהו פה דפוק. אהה! הוא הצליח! הוא כמעט נכשל בסטרנג. הוא כמעט בנפל פרון, לא. כן, אז אתה רואה את נימו כזה... ראית את הגיף הזה של הסכנאי מנסה לאכול קפיברה? לא. שכזה... I'm too big. Yeah, I can't fit. אז זה מה שפחות יותר נימו עושה, הוא מנסה ככה לתת ביס לרגל ולא עושה יותר מדי רושם. כן. Let's begin, please. שיר! כן, שיר. פתח לי דף הדמות של שיר בשחק. תודה. שיר, תמשיך לעשות את מה שהיא עושה הכי טוב מכולם. לעשות שטויות? לא, היא די מצח מחזיקה אותו במקום, כרגע. כאילו... כן. והוא צריך לגלגל בחיסרון, אבל בכל מקרה נכשל. כן. אני... רק רוצה שאני עוזר להחזיק אותו במקום. אני שתה, אני אמשיך עם טול דה דד. נייס. מילוס ארבע? מה לזה למילוס? יש לו באפס פיזדם כנראה. זה היה מינוס ארבע. כן. אין טרן, בואו נוריד את ה... אז הוא לא יכול להצליח. עקרונית הוא יכול. Natural 20, אוקיי. לא, רגע, Natural 20 זה הצלחה אוטומטית בגרסה הזו? כן, אני מחשיב את זה, אני מחשיב את זה. אוקיי. אוקיי, סבבה, בחוקים שלך, כן. אני פשוט לא זוכר, זה. אני גם לא זוכר. וגם רוב ה-DC הם 16, לא? כן, בסדר, מינוס 5 זה 20 מינוס 5 זה 15, אתה נכשל. נכון. שחר, כנס בו. אופה, וואו, שחר, מה זה? זה פיצוי על מה שקרה לי שבוע שעבר עם השלוש פעמים אחד. זה לא עושה נכון את הנזק, זה אמור להיות 10 ועוד 16, 26. בסדר, זה כבר שם. טוב, אתה רואה שחר, אתה עושה פחות נזק כי אתה עושה את זה לא מהמערכת הנכונה. או, רגע, למה זה פחות נזק? טוב, אחרי זה נדבר. אחרי זה. ו... אוקיי, אקשן, I will... מה היה אמור לזוז? בוא נראה, אקשן... בוא נראה, יש לי כאן משהו מעניין. No, I will guess I will just spell with... Do you know how to spell?
Yes, I know. I know very well how to spell. Do you know how to spell the spell you're spellcasting? S-T-E-E-L. אני אעשה גיידינג בולט רמה 3 כי הדברים כאן, כי זה סתם מתבזבז לי, אף אחד לא משתמש ביתרון. היתרון? אה, כן. דבר ראשון, למה יש על זה גיידנס? דבר שני, למה יש על זה, זה 6D6? אתה לא מעדיף לעשות גיידנס ואז לעשות את הספיריט וופן? גיידינג, אוקיי, רגע. גיידינג בולט ב... בדרגה 3, כן, זה 6D6. אבל למה זה עם גיידנס, וזה צריך לנו הביטרון, כי אף אחד לא ישתמש בזה. אז תוריד את הגיידנס, תתחיל מזה. You can guiding balls, you can guiding your guiding balls. אוקיי, מעולה, אז קודם כל אני מוריד את הגיידנס. שמע, פעם אחת, ל-D&D Beyond בהתחלה של ה-Dev Update יש מה שנקרא Stream Heroes. אנשים קונים גיבורים שאחר כך מתקיפים איזושהי מפלצת. והקלריק יורה גיידינג בולט, זאת אומרת, אם הוא פוגע, לבא בתור יש יתרון. אז פעם אחת פשוט כולם הזמינו קלריקס וזה היה מטורף. בגדול, אני, זה house rule יפה שזה, אם למתקפה יש יתרון זה לא מבזבז את הגיידינג בולט? רגע, אירן, אז אני פשוט זורק D20? כן. זה רגע מה שאמרת שזה עושה. כן, זה פלוס 8 ואל תשכח להוריד את הגיידנס. כן, כן. אז הוא עדיין זוהר והוא חוטף עוד 25 נזק. נייס. Right, that's my turn, indeed. אבריל, יש לך יתרון. זהו, אבריל. דבר ראשון, כל הפלטפורמה עליה את עומדת זוהרת באור יקרות. וכן, go ahead, hit the thing. אמרנו לה, תביאי את זה לקוסם, לא אמרנו לה, תשברי את זה כשהיא התקהלה. פשוט תקחי את זה מהמכונה וזהו. כן. ביי! אני מניחה את השחרר בצד שלי. כן, אני חושב שכולם אומרים לך, קחי את זה. אז אם את נוסע לשלוף את זה החוצה, גלגלי אתלטיקס. יתרון ברברי. ביתרון. וחטף נזק פעם קודמת, כי המקום חשמל אותך, אז זה טוב. דו, יורסים. כן, זה לך נחמד, זה מתחזק את הרייג'. אוקיי. מה שקורה עכשיו, זה שהיא תופסת את זה בפנים, זה קשה לתוך הריתמה הזאת. אולי אפילו היא פשוט תופסת את כל הריתמה עצמו, ואני מניח, יושבת רגע על הרצפה, שמה רגליים על הסלדים של הקובייה, ופשוט ככה, קרח, ואתם רואים שפריץ של ניצוצות מהחלק העליון של הדבר הזה, ואז, everything starts to go quiet, כזה, היצור הזה שעושה כל הזמן והוא אפילו קצת מתנמך קצת כשהוא מאבד שליטה על הרגליים שלו, הוא עדיין זוהר, והוא אפילו קצת נוטה לצד אחד כשהוא פשוט מאבד כל כוח. הוא שוקע לתוך הבוץ? כן, אפילו שוקע קצת לתוך הבוץ. אני מניח שזה נחשב שהיצור מת? היצור מנוטרל. אתה רואה את מינייט מוציאה את הראש מן האדמה כזה? יש לי רעיון ונעלמת לתוך האדמה, ואחרי כמה רגעים אתה רואה... רגע, שנייה. אתה רואה את מינייט חוזרת כארס אלמנטיאל שמתחת לכל יד בבית שכי יש רש ממצר שמנסה להשתחרר מזה. יש לי את שומעת, רגע, הייתי רוצה לבדוק את הדבר הזה, אם אפשר... אחלה למה שעקרת, רק מודיע, אם את יכולה... נמו עדיין ממשיך לתקוף את זה, כי הוא לא יכול לא לעשות את זה, כי זה לא מת. אוקיי, אז תכלס מכיוון שהוא לא עושה לדבר הזה שום נזק, אז הוא פשוט כזה בצד. אחרי חמש דקות אנחנו רואים אותו משחק. אומרים, איזה כלב חמוד משחק ככה בצעצועים שלו. אוקיי, אבל אני אשמח לדבר הזה רק, וכן, בואו נביא משהו.
רס מאנסטר זה אפשרות טובה. כן, רס מאנסטר זה אפשרות טובה על הדבר הזה. אבריל יורדת מה... אני משתמש, מניח משתמשת במטאטה כדי לרדת מהדבר הזה, ואתם רואים את הענן של הרות הכחולים פשוט נשאב אליה, נכנס לה to the base of the spine. סליחה. ההילה הזאת יורדת. וכשהרייג' נגמר, אבריל is exhausted. ערן, אני רוצה לעלות על הדבר הזה ולבדוק את זה. מה אתה רוצה לעשות? לבדוק את הבנייה, אתה יודע, את החיבורים, את זה, לראות איך זה בנוי, לחקור את זה. אוקיי, מה אתה מחפש בדיוק? ואיפה לכל אורחות האקזוסטיון? מה שאני מחפש בדיוק זה דרך הבנייה, איך הדבר הזה עובד, איך... אם אני הייתי רוצה לבנות דבר כזה, איך אני נגיד הייתי ניגש לזה, איך הייתי עושה את זה? זה לא עבודה לכמה דקות. ברור ש... כן. אתה רואה איזה אלמנטיאל יושב על הרצפה ודופק עם הרגל בחוסר סבלנות, תוך כדי שהוא מחזיק רס מאנסטר בידיים וכזה. טוב, אבל תזדרז. מידנייט, אברוס, אני צריכה את העזרה של שניכם. מה? אני צריכה לשלוח סנדינג דרך הטבעת להרלד של המלכה כדי לשאול אותה על הרוחות של אבריל, לדעת אם יש לזה אישור, הן צריכות להיות בזרם. אוקיי, מחר יהיה לי סנדינג. אוקיי, אנחנו צריכים אבל לדאוג שהדבר הזה לא יקום מחר. אני מבין, אני... נתן לי לצמוף את זה, אבל... שנייה רגע אחד, ערן, אז מה שאני אעשה כי אני מבין שאנחנו לא רוצים לבזבז עכשיו מלא מלא זמן, אני רק רוצה לבדוק את החיבור של הגביש לדבר הזה, איך זה נותן לו אנרגיה, מה זה בדיוק הגביש הזה? אפשר לבזבז על זה קצת זמן אם רוצים. אם תשאל, כנראה אפשר להשקיע זמן לתת לך. גלגל ארקנה. גיידנס. גייקנה. גייקנה, כן, כן, הרקנה שלי לא בשמיים. אני גם יכול לשאול את אברוס. אברוס, אתה יכול לעזור לנסות להבין איך הדבר הזה עובד, זה נהיה יותר קשור לקסמים? ואז אולי ניתן לך גיידנס? אני אשמח, בוא נראה. אז גלגל ביתרון עם גיידנס. סבבה. לא, אני לא יכול לעשות לו גם יתרון וגם גיידנס. למה לא? יותר מי. מעולה, אז תקבל. רגע, אז ביתרון, סליחה. כן, כן, ביתרון. וזה בלי הדי ארבע. היית פשוט מגלגל די 21 נוסף. 31. 31? כן. שלוש הוא גלגל. מאיפה העוד שלוש? הארבע. ארבע. ודי ארבע. גלגל את השני בטעות. אוקיי. אנחנו מתעלמים מה-16 פשוט. אוקיי. דבר ראשון, אתה כבר ראית קונסטרקט בחיים שלך. ובדרך כלל מדובר בצורים שקוסמים וטינקרר זובים לעבוד עליהם. אבל אני חושב שהדבר הכי מורכב שאולי ראית בחיים שלך זה נימבל רייט, אולי? ודברים כאלה, אתה מכיר גם שילד גרדיאנס, אבל בעוד דברים כאלה לוקח קצת זמן ליצור, בדרך כלל דברים בסדר גודל הזה, גלמים, לוקח שבועות או חודשים ליצור, הדבר הזה, it's a lifetime project. ייקח לך כנראה לפחות כמה חודשים לפרק את זה ולהבין איך זה עובד. אבל מהתוצאות שראית לפניך, אתה יכול לדעת שהגביש הזה הוא כנראה איזשהו מקור כוח, או לפחות מקור השליטה של הדבר הזה. בגלל איך שאבריל נתקע את זה, אתה כנראה צריך גם לעבוד קשה אם אתה רוצה לחבר את זה חזרה. אני כוונה לחבר את זה חזרה, אלא רק לקחת את זה ואולי להשתמש בזה ל... לא יודע, דברים אחרים. אם זה מקור כוח כזה חזק, זה שימושי. רגע, זה אמרת גם זה מקור שליטה, לא רק כוח, נכון? או כוח ושליטה, אני אעשה את זה אידנטיפיי היום בערב. אתה מתאר את זה כאילו זה AI קור, מה שלקחנו. סוג של. אתם רואים את מידנייט עם מחזיקת הזנב של רס מאנסטר ומתחילה לטפס על המחשב, עכשיו אפשר להכיל אותו? נראה לי הם רוצים ללמוד את זה, מידנייט.
אני חושב אבל ש... אנחנו כן צריכים לדאוג שזה ימות, אז כאילו... אז רגע, אתם לא רוצים לשמור את זה לממלכה של אדריל? איך שזה עובד, זה מידרית מחזיקה בזנבות של שניים מהן, אחד מהם מנסה להתקרב לאדריל עם גוסט החרב שלה, או את השריון שלה או משהו, מה שהיא מחזיקה, והוא פשוט כנראה מחזיקה אותו בדיוק מחוץ לטווח, השני מנסה לתפוס את הרגל הכי קרובה, ומדי פעם כשהבנים שלא מצליחים, מסתובבים ככה, נותנים ביסט במידנייט, מבינים שזה פשוט גוש של אבן, ומנסים משהו אחר. ריילר פשוט מסתכל על זה בעצם ואומר, כן, אני הייתי שמח לחקור את זה, אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים לוודא שזה הרוג, ואנחנו לא יכולים לקחת את זה איתנו. אני מקווה שלמדת מספיק מהגבי שזה עבר, אז כדי שאולי... מתישהו נוכל אולי אפילו לעשות פרויקט משותף עם זה. זה יהיה מאוד מעניין וכיף, למה לא? וגם אם זה לא יהיה פרויקט כזה, זה יכול להיות, הגביש הזה אולי יכול להשתמש לדברים אחרים. בהחלט. אם כך... אם יש לו מספיק כוח להזיז דבר כזה, לך תדע מה עוד יש לו מספיק כוח לעשות. לעשות לנו תאורה בכל הבית במשך 200 שנה הקרובות. פרי אלקטריסיטי, מן! יואו! כן, אוקיי. מעלה מטפצת לבעלה במאמץ מצובח עם שני צורים עדיין בידיים שלה, ואז היא לוקחת אחד מהם, מחזיקה אותו עם הרגל, תופסת את השני ותוחפת אותו לאיפה שהיה גביש. בינתיים הגמד פשוט גולש על הרגל למטה. אתה דוחפת את הדברים האלה לכיוונם וכזה וגוערים לכיוונך ואז מנסים ככה לתת ביס בריבץ שמחזיקים את הצריכים למקום? אני מנסה לדחוף אחד מהם לתוך מה שהדלת נפתחה, פנימה. הוא מאוד מתנגד. אני פשוט, כאילו, מנסה להסביר לו ששם הוא רוצה לאכול, ששם זה טעים יותר. הוא לא אוהב את הרעיון של לדחוף את הראש שלו לתוך הקופסה הזאת. אני משחרר אותם בצריכים, ואז אני בא ולוקח את חבל רגיל ועושה מין מכה, שהם לא יפלו למטה. מידנט מאיה לא ברור, אנחנו לא יכולים לשמור אותם. לא, אבריל, אני צריכה לדבר איתך על משהו דחוף, בואי תלטפי איתי את נמו. לא, אני כוח לזוז, תיכולה לבוא אליי, ממש מתשת. מידנט קופצת, נעלמת בתוך הרצפה, יוצאת מהרצפה וטאם, הופכת לעצמה. זה בסדר אם רוקי ייקח אותך, כי אני עדיין רוצה להיות פה עם בני מו, הם בדרך כלל עוד נשארים הרבה זמן. טוב, סבבה. אוקיי, אנחנו צריכים למצוא מקום לנוח, אני עייף. כן. אוקיי. כן, כבר שעת ערב, שעת ארוחת ערב. יאללה, בוא נמצא רגע נקודה לנוח. רגע, חכו רגע, אני מדברת על משהו עם אברי. אברי? כן. בואי, תקשיב, יש בעיה שאנחנו צריכים לדבר עליה. מה? אני צריכה שעד מחר תגיעי להסכם כלשהו עם מישהו עם מלכת האורבים. עם מלכת האורבים, לא רוצה לדבר איתה הרבה. בסדר, את יכולה לפנות לכהנים שלה לבקש מהם עזרה. מה שקורה זה... אני זוכר שעברו אלייך הרוחות של האלה, והרוחות לא צריכות להיות פה, צריכות להיות בזרם של ללכת למקום הנכון. אפשר להשאיר אותם כאן. אבל הם שלי. ועדיין. טכניקלי זה לא נכון. זה בסדר, תקשיבי. בעיקרון יש לך סנטינג מחר להרלד של המלכה, ואשאל אותה, ו... אני מבקש ממך שתנסי למצוא את הפתרון מהצד שלך, איזה הסכמי ממישהו לדבר ולראות מה אפשר לעשות. אם זה פחות מ-25 מילים ונהיה לנו עוד סנדינג, נוכל גם להעביר הודעה בשמך נוספת. להרד, לא יעבוד. למה? זה עובר בין מישורים, יואל. זה עובר בין מישורים. היא גם לקחה אותה... אני לא עובר במישורים. The same plane of existence.
יש קול קצת יותר בף וחמור בראש שלך, אומר, אל תקשיבי לה, לא יודעת מה אני מדברת, אנחנו טוב פה, אנחנו עוזרים לך. כן, אבל מסתבר שאסור לי שתסתובבו איתי. שטויות. שטויות, אי אפשר להגיד למלכת האורבים שטויות, היא פשוט תבוא ותקף אתכם. או שהנציגים שלה יקחו אתכם. שתבוא לנסות. יואל, אפשר לעבור בין מישורים עם סנדינג, זה כתוב בלחש. אז תפנה ישר למלכה. כן, זה לא משהו ששיר תעשי. זה משהו שסקרול יעשה, אבל... כן, זה הרמיזה של שיר, דברי עם סקרול. לא, לא באמת הכתובת לשיחה כזאת, או רנארד. פשוט היא אומרת, אני בחר חייבת, אני בחר אין מה לעשות, אני אפנה לה... והיא שולח אותי לכאן לשאול, אבל תמצא לזה פתרון מהר. למה? כי זה בעיה, בעיה. לא. אבל בואי מידנייט לידיך בשיחה של רק שניכם, לא. מידנייט זה בעיה כי אני מתעסקת בזה ואני יכולה לומר אם זה בעיה או לא בעיה, אלא אם כן יש משהו מיוחד. יכול להיות, אבריל, תמיד אפשר לסגור על פגישה בעתיד, ואז אני אקח אותך לשדופל ותוכלי לשבת ולדבר ולעשות שטויות של מלאכים שם. לא, לא, לא. תקשיבי לה, היא יודעת מה אני מדבר, ואת מרגישה תחושה לא נורא חזקה, אבל נטייה כזאת של... אולי כדאי של להניח יד על מידנייט בתמיכה כזאת שלה, עד בצד שלה. אוקיי, תודה. הוא מרוח, או הנשמה, היא נלקחת נגד רצון הייצור ומוחזקת נגד רצון הייצור? נכון. אם הרוח של אתה רוצה להישאר ועושה כל מיני פעולות שאתה רוצה להישאר בו, זה רע. נכון. אם הרוחות רוצות להישאר איתך, אבל הם לא, אין להם גוף קופוריאלי, למה שזה יהיה רע? רגע, שנעצר חברה כאן על כל הסיטואציה הזאת. יש מערכת שהם צריכים לעבור דרכה וללכת לאזור המתאים להם. למה? זה עניין של זמן. אם יגידו לי שיש להם אישור, לא יודע, שגמדים עשו בחינת מוות, או שיהיה אישור, אז נפלא, אם לא, אז לא. זה הכל סמנטיקה, את צריכה להסתכל על זה בצורה של מתי הם ילכו, אוקיי? הם לא ימנעו מללכת בשביל, הם פשוט לא עושים את זה עכשיו, בסוף הם יעשו את זה. מידנייט, אני הולכת לבקש ונראות איזה תשובה אתה מקבל. חכו רגע, אני בהתחלה אלם אמרת שלקחת את אבריל הצידה ועשיתם את השיחה הזאת בצד, ועכשיו מידנייט עקבה. כן. אתה רוצה לומר שרנגר שומע כאן ומתפרץ? לא, זה בדיוק מה שאני מנסה להבין, כי כרגע אני רואה את מידנייט כאן, ואז אותה כאן וזה כאן, אתה תבין מי בסדר. בסדר, המפה זה לא 100%. לא רלוונטי. Fair enough. טוב, אוקיי. הרצות אומרות לי שמידנייט צודקת, מה שאני אומרת. כאילו מן הסתיים לא רוצים לקבוע אותה, הם יגידו שמידנייט צודקת, אבל... את לא מעדיפה לעשות את זה כבר כמו שצריך, במקום להיות במצב של אולי... אני לא רוצה שאת תיפגעי, אבל אני רוצה לתת לך גם הזדמנות לפתור את זה לפני שבעיה שיכולה להיות להתרחש. נשאלי את האנשים שלך, אם יגידו שיש בעיה, אז אני אצור קשר עם סקרול. את מבינה של ליצור קשר עם אנשים שיש להם דעה מאוד מאוד ספציפית, עם אוסף אינטרסים מסוים, ולצפות מהם שיגידו לך משהו אחר, זה לא בדיוק המחשבה הכי הגיונית. ואז הוא מסתכל, רגע, אני מדברת עם גמד. את שוב שמעת כזה, אנחנו עושים בעיות, לא נראה שאנחנו עושים בעיות, אנחנו בעיקר עוזרים לך, ואת מרגישה שהוא מאוד מרוצה מעצמו. כן, הם מאוד עוזרים לי, אבל הם לא אוהבים אתכם פה. ההצעה שלי היא כזאת, אני סוג של קלריק, סוג של, את צריכה פשוט של לקחת קלריק של מוות, כמו סקרול או מלכת אורבים שליח של כלשהו, ולקחת קלריק שהוא
מהצד השני של המתרס של מלכת האורים, סוג של קלייק של חיים, יצירה, לא יודעת, גם עד השני, ולתת להם לעשות את הוויכוח האידיאולוגי הזה ולקבל את הדעה הממוצעת שהם מסכימים להסכם, מה שהם יסכימו. והדעה שלהם מספיקה בשביל לקבוע מה יקרה? הם שני כהנים ששני אלים ש... לרוב זה התפקיד של הכהנים שלנו בחברה, נכון? ומי אמר של הכהן שבצד שלנו אין אינטרס מסוים שהרוחות כן נשארו איתי? ובכל זאת הסגן שלי. הוא יכול לעשות את המשימה הזאת? בגדול. תגיד לו, אל תייצג את הרוחות שרוצות להישאר בדיון, ותקחי כהנת אחרת או כהן אחר שהתפקיד שלו להחליט אם הרוחות צריכות לבוא הלאה, ושיקיימו דיון תיאולוגי מלא, ושיחליטו. את יכולה גם לשכנע את סקרוליות בצד שלך, ואז יש שניים שבצד שלך, אבל משני צדדים שונים, ואז... זה כן, זה... כל מה שאני צריכה זה ש... ערן, תגיד לי שזה בסדר. לא אכפת לי איך את מגיעה לשם. תשכנעי את סקרוליות בצד שלך, ולעשות את הוויכוח, לייצג אותך מצד אחד, ותשכנעי טרגנר לייצג אותך מצד שני. ואז... אבל לשכנע את רגנר יהיה קל. שולחת לו במחשבה, רגנר, יש לי עבודה בשבילך. זהו, שוכנע. נקסט. אני אפנה כאן שתצטרכי אותי. ופשוט נעלה למעלה ונדבר עם סקרול אחרי שנסיים פה. סבבה. אחרי שנסיים פה. כן, עכשיו אמרת שאתה יפה. כמה אתה יפה? מכנית, you have one level of exhaustion. אני צריכה לשבת כל הלילה. רוצה לישון, ללכת לישון עכשיו, או להמשיך את הטייל פה? יש לנו עוד זמן, או שכבר מאוחר? פחות רשת ארוחת ערב. פוד? רוצים לעצור? פוד? אברי, דרך אגב, אני ממליצה לך להציע לדחות את הדיון לעד שתוכל לבוא לבקר שם, ואז אחרי שנסיים פה במבוך אני... אני אלך יחד איתך ואני אלווה אותך שם. ואז זה גם ככה, זה לא יהיה משנה מתי הם צריכים לעזוב, זה רק, גם ככה תדברו על זה רק אחרי שנסיים פה במבוא. איפה זה שם? מישור הצללים, זה מקום יפה. תוכלי לראות את כל הלהקה שם. עניין לבקר במישור הצללים. מה אני צריך ללכת לשם לאיזה כמה ימים רק לעשות דיונים? Why do you care going to the place of darkness and evil and unemotional? זה רק לטייל, זה מקום יפה ונחמד. נכון, זה באמת מקום יפה ונחמד, אין ספק. כנראה, אם מסתכלת על המכונה, גם לך חסר איזה קריסטל או איזה בורג בראש. רן, detect magic באזור משהו? אתה קולט שאריות קטנות של קסם עדיין בוקעות מהדבר הזה. קשה, כבר דרך כלל קשה לך להגיד בדיוק מה. וחוץ מזה, זהו. דרך אגב, אחרי כמה דקות, אחרי כמה דקות, הראסט מונסטרס פשוט יורדות מהדבר הזה וחוזרות לערמת... לא, לא, הן לא. הן הולכות לפה. הן מתחילות לנשנש את הערמות... כן, אבל נגיד... אוקיי, פה בצד משהו, או לא יודע. לא. הם לא נוגעות בדבר הזה? לא. טוב. ערן, אני לא יכול למחוק את התוקפן של נימו, אז אני אשאיר את זה לך. אוקיי, מוזר. אז... רגע, what the fuck? זה אזור סגור? למה אנחנו פה? אברוס, תבדוק איפה יש פה קיר בלתי נראה או משהו. איפה אמורה להיות, אמרו שכאן צריך לפנות מזרחה, לא? אין איזה משהו, אין איזה משהו בפירות שאני עובר עם הדיטקט מג'יק? לא. אני מניח שהקריסטל אבל קסום, נכון ערן? כן. אם אני הופך את ראס מאסטר לעכבר או צב, ואז זורקת אותו על מפלצת רובוטית, ואז הוא חוטף נזק והוא יהפך לזה, הוא יתחיל לתקוף אותה? זה תלוי במצב. מידנייט לא כל כך מבטא את הקלות על לאמץ את זה.
מידנייט, אנחנו לא מאמצים את הדבר הזה. שיהיה לך ברור. טוב, יואל, אני מוסיף לרשימת הנבלים שלי דרואיד עם טרו פולימורף שיש לו סק שמלא בצרצרי ראסט מונסטר. זה מוסי ולטינג אבר. טוב, אני אתחיל לעשות אינבסטיגיישן ואני אחקור את החדר. בג אוף טריקס ראסט. גלגל אינבסטיגיישן. אני אגלגל ביתרון בגלל המשקף. אני כן חייב להגיד שהקטע הזה עם הסלו היה ממש מעצבן. הדבר הזה אמור היה להיות הרבה יותר... אז אני אגלה לך סוד, אוקיי? אבל אל תגלה לאף אחד. התחלתי להשתמש יותר בסלו בגלל סולסטה, כי זה ממש נוח להשתמש בסלו שם על 500 אויבים. אוקיי. אז אתה יכול להשאיר רק את המשחק הזה. היי, זה לא לך שקיים מתחיל המשחק. נכון, אני מסכים. אבל עדיין. כל פעם שאתה רואה משהו שאמור לרסס אותך עם תותחים, אתה חושב, איך מנטרלים את זה? לא, זה הגיוני, זה צריך להיות עומד, באמת, אתה פשוט תקוע בראש לך, נתיב ברור מאוד, הידרה, סלו. דברים כאלו. ערן, אני בינתיים, בזמן שאנשים מבינים מה לעשות, אני אתחיל להרוס את הדבר הזה פשוט עם הוורהאמר הקסום שלי פלוס אחד. סטופ את זה. זה לא משלקחנו את הכוח, זה כנראה הרבה יותר קשה להשיג. אז רגנר ניגש לך את הרגליים, נתחיל לך לחצוב אותה כמו עץ. אוקיי, עם הגלגול הזה, אתה לא מוצא שום דבר קסום נוסף, שום דבר באמת יוצא דופן מעבר למה שאפשר לראות עם העיניים. כרגיל, אין פה שום דתות סודיות, ומסקירה של המקום הזה, אתה רואה באמת פה יש שאריות של היצורים האלה שראיתם עובדים על הקשת, פשוט מרוסקים לחלוטין, יש פה עוד כמה מבנים קונסטרקטס אחרים שכנראה היו פחות מוצלחים ורוסקו, זה הסוג של הדום-בוט מ-Incredibles, ואלו כל הדברים שהוא ריסק. ובקצוות פה אתה רואה מדי פעם, בקצוות בערימות פה זה פשוט כל הדברים שהזיזו הצידה באיזשהו שלב כדי אחרת הרצפה פה הייתה פשוט מלאה בהריסות. טוב שיר, אני לא רואה פה כלום. אוקיי, אז או שאמרו לנו לא נכון או שזה לא נכון. לא, אני חושב שפשוט פספסנו איזושהי פנייה. אוקיי, אני יורדת לבדוק איפה שהיה את שיר, לא ללכת רחוק מדי, אנחנו לא יכולים... רק איפה שהיו הצרעות? מידנייט הרגע הביאה משם שני ראסט מונסטרס. אין בעיה. בסדר, מידנייט עוברת דרך האדם. לא משנה. הניידות של מידנייט היא קצת שונה, לא משנה. כן, אז מה שיר מחפשת? שיר הולכת עם מקל ומתחילה להקות בקירות. טנק, טנק. טנק, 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 עד שהמקל עובר דרך קיר פה. ואם לא, היא פשוט חוזרת. גלגל אינבסטיגיישן. אני מניח שיש פה משהו הרבה יותר קשה למצוא מקיר בלתי נראה. איפה אני שומע התראות אם קיביתי כל דבר שעושה קול? אני מניח שאתם לא שומעים את הצרצורים הגבוהים האלו. לא, אני מניח שלא. אינבסטיגיישן. אהה! You find absolute crap, and I mean like scrap. Absolute scrap. כן. Scrap זה גרוטאות, אני יכול להיות שמשיב. טוב. פולס של אור מתחיל להופיע מכיוון איפה שמידנייט יושבת, ואתם מתחילים לשמוע אש של... מידנייט שורפת משהו. מידנייט, מה אתה עושה? אני עושה מדורה. ממה? היא מוצאת כל מיני דברים דליקים, ופשוט עושה איתה מדורה. בין כל המתכות, מה כבר מצאת? יש שם דברים עם שמן, אריגים כנראה. מידנייט, תורידי את האש בתוך המערה עכשיו. אין שם שום דבר שנראה באמת ארוג, הכל מתכות ועץ ודברים כאלה, אבל כן, יש שם עץ, ויש שם מספיק שריות כנראה של שמן ישן, מין את יכולה למצוא מה לשרוף עם מה שרוצה. מידנייט, את לא הולכת להדליק פה אש. אני אעשה מדורה ללילה. אנחנו לא צריכים מדורה ללילה.
היא לוקחת את האש, מתחילה לכבות וזורקת מקל בוער לרמת... יש לי רעיון. ושוב איבדתי את כולם, אין שידור, כולם התנתקו, לא, עדיין לא כולם התנתקו לי מהתוכנה, אבל לפחות ניתן מקליט. אוקיי, אני רואה שהתצוגה שלי נחבטה, כולם נופלים, חיבור חוזר, שידור חוזר. בדיוק כמוך. ועכשיו חזרתי. אוקיי. איבדתי אתכם בלפיד על ההריסות. כן, לא, שום לפיד. אנחנו מחבים לה את הלפיד עם פרזנטיישן ואומרים לה פויה. פויה, די מובה. אוקיי. אנחנו רוצים לעלות או לעשות כיפה? כיפה, לא? אנחנו... אוקיי. יאללה. אתה רואה את אבורוס כזה באמצע כבר תהליך הכיפה, אנחנו עושים... לא, לא שוב. אוף, אוף, אוף. Network is unreachable. Retry connection. No internet. Still recording. אלא ההצעה של שיר היה... לעכב את הדיון כמה שאפשר. תביא לך רעיונות שלדעתה יעבדו. ערן, נתקעת בשני הפעמים בעיניים עצמות וחיוך גדול. כן. כל פעם. טוב, בוא נלך לישון. אוקיי. אני עדיין... אוקיי, דבר ראשון, תעשו מה שאתם צריכים בשביל לעשות long rest. אלא עדיין, אל תעשי את זה. כי אבריל עולה לדרגה 11. אוקיי, שאלה, רס אוף נייצ'ר היה יוסלס פה. הוא היה יעיל נגד יצור שהיה יכול ליפול פרון ופחות אייסי. והשתבשת בו פעם אחת ובתורות אחרים שכחת. זהו, צריך להשתמש בו, הוא לחש שצריך להשתמש בו כל תור, ו... אני לא קראתי אותו עד הסוף, אז אולי פספסתי, יש כמה דברים שעוד אפשר לעשות איתו. והבעיה הספציפית איתו, לפי דעתי, לפחות עם הרוקס, זה שזה non-magical. כן, הרוק זה האפשרות הכי חלשה שם. אז תעלי דרגה ב-D&D Beyond, אל תעשי עדיין re-import. שמתי את הפיצ'ר החדש, אני צריך למצוא איזושהי תמונה מגניבה. בשביל ה-Relentless Rage. כן. Relentless Rage או נפלא. יד עם חרב שיוצאת מקבר, נשמע לי כמו נכון. ותגידי לי כמה hit points יש לך עכשיו. ב-D&D Beyond? כן. את פשוט בדין דיביון תלכי לקלאס שלך, שתגיע אותו בדרגה, צריך להיות רק פיצ'ר אחד נוסף, ואת מוזמנת לעשות את זה average או עם הגלגול שאני מציע לבחירתך. לעשות למה? מה שאני עושה, בשביל הכיף כי זה מגניב, זה תגלגלי את הדרגה שלך כפול D10, ותוסיפי את הדרגה שלך כפול ה-con modifier, ואם זה יותר טוב ממה שהיה לך קודם, זה מה שאת מקבלת. אוקיי. זה לנסות להשיג יותר. אם את רוצה, או לקחת. זה אקראי ונחמד, ו-in the long run זה בכל מקרה תמיד עולה למעלה. דרגה שלי כפול D10, לא, זה 11. 11 D10. כן, זה נותן מקסימום... אוקיי, אז 67, ואז... ועוד... 44? זה 108. 111. אמרת... 67, נכון. לא, זה לא יותר. אז... בינתיים אני אספור את ה-126, אבל פעם באה מי שרוצה לעשות את זה כמובן, מוזמן, ונשמור את זה.
כן, זה אני לא מאמר עם החיים שלי. זה באמת יהיה לאמר עם החיים שלי. אוקיי, את יכולה לסיים, לחוץ בפאונדרי לונג רסט. אוקיי, אני לא... אוקיי, שנייה רגע. אוקיי, אני אסביר. מכנית, כרגע העברת אותך לאנססטרל גרדיאן, איבדת את הבר טוטם וקיבלת אנססטרל פרוטקטורס. זאת אומרת שכרגע שאת עושה רייג' יש לך את העמידות הרגילה של בברי, ואת מקבלת את האנססטרל טרייטס, שזה מה ששלחתי קודם, זה. זה אומר שאם את תוקפת מישהו והוא מנסה לתקוף אחד מאיתנו, הוא תוקף בחיסרון ויש לנו רזיסטנס. כן, זה ממש, זה ממש פיצ'ר של טנק. זה היצור הראשון שאת פוגעת בכל תור, את לא יכולה יותר מאחד. בכל תור? כל תור את פוגעת ביצור, ואם הוא לא תוקף אותך, הוא תוקף בחיסרון, ויש למישהו תוקף רזיסטנס. כן, זה until the start of your next turn, ליצור האחרון שפגעת בו, הראשון, הראשון בתור שפגעת. כן, שפגעת בו, יש חיסרון לכל התקפה שהיא לא נגדך. דארקס, גיפט, דארקס, גיפט, דארקס. אני אדחוף את זה לאט לאט, אל תדאג. אוי ואבוי, דארקס גיפט אתה רוצה להכניס לפה? לא, כן. כן. זה עובד מצוין איתם. זה לא טיפה מוגזם. לא. And advance. One day. מה רע בדארק גיפט? דארק גיפט זה אחלה. הדארק גיפט הם די מאוזנים חוץ מאחד, וזה שבחרתי לה הוא מאוזן. אז כן. כן, ונוודא שהרייג' אפקט גם נוודא שזה רק פלאג'נינג, פירסינג וסלאשינג. ו... הרייג' דמג שלך משתנה עכשיו בדרגה 11? אני חושב שכן. לא. לא? הוא עדיין 3. That doesn't kind of suck. רגע, רייג' דמג, איפה הטבלה הזאת? בברברי בצד ימין. כן, רייג' דמג עולה ל-3 בדרגה 9, הוא צריך להיות כבר 3. אמרנו לך שהוא 3 הרבה פעמים. אוקיי, תיקנתי את זה. אוקיי, the next day, רוקי כבר לא איתנו. אוקיי, לא... איך אני מוסיף AC? זהו, עברנו ליום הבא, long rest? כן. אוסום. אחד לא בא להציג לכם. רן, אני צריך להוסיף AC מהשרביט, מהמטה שלי. Staff of Defense. אז זה לא אפקט קבוע? זה אפקט קבוע, אבל בגלל שעשיתי אימפורט, וירד. אתה זוכר שאתה יכול לעשות אימפורט ללחשים בלבד, נכון? עשיתי לחש, כי סימן, הורדתי את כל הדברים של אפקטים, אבל זה גם הוריד לי את זה. אני צריך לשמור את זה. אני אקח... אפקט. אוקיי. אז בתור אפקט יש לך Staff of Defense, זה פסיבי, הוא נותן לך פשוט AC פלוס 1. נו. אני דגע. מה? אני מדבר לכלבה, היא התחילה להתנהג לא יפה על זה. למה אתה קורא לה ככה, יואל? זה לא מעליב אותה? תן לי רגע להתעסק עם זה. Staff of Defense. אוקיי, בזמן שרן מתעסק בצד הטכני, רגנר לוקח רגע את אבריל הצידה לפני ה-Long Rest ואומר, אמרת קודם שיש לך איזה משימה בשבילי, ראיתי שדיברת איתם, אבל לא קראו לי אז לא רציתי להתערב. זה משהו שקשור לזה?
יש מצב שהרוחות שאני מחזיקה קרוב אליי זה לא חוקי, ומלכת האורים אולי תרצה לקחת לי אותם? אז... זה לא חוקי? החוק של מי? של מלכת האורים. אני... זה לא חוקים שתקפים לגבינו באיזושהי צורה, אבל כדי לשכנע את מלכת האורים שהרוחות האלה נמצאות כאן מרצונן, ולא קלענו אותם פה, אז אני צריכה שמישהו ייקח את הצעד הנגדי ויסביר לה את זה. את רוצה שאותם רוחות יישארו כאן? חשבתי שהם די שיגעו את הבן אדם הקודם שהם. את שמעת בראש שלך קול שנשמע יחסית אמהי ונחמד כזה? לא, לא, אנחנו לא באנו להציג, אנחנו רק רוצים לעזור. הנה, אומרים שהם רק רוצים לעזור, תראה. אם הם אומרים את זה, יכול מאוד להיות שזה נכון, אבל השאלה היא מה את מרגישה. גם אם הם לפעמים רוצים לעזור, יכול להיות שהם יכולים לפספס את המטרה. אני חושבת שהסיבה שהם המשיכו לרדוף אותו עד שהם גרמו לו להשתגע זה שהוא לא ביצע את המשימות שהם נתנו לו. הוא ניסה, הוא נכשל, אבל אנחנו מצליח, ואני בסדר. הם עוזרים לנו, הם לא כל כך טובים בלהכווין אותנו במקום, אבל הם עוזרים בקרב, כמו שהם עזרו קצת היום. באמת שזה היה מוזר, אבל זה עובד. הבנתי. אם כך, אם זה מה שאת חושבת שזה הייעוד שלהם, אני חושב שהנציגים של מלכת האורים יבינו את זה. טוב, מעולה. נתת לך כזו תפיחה, אני שמחה שהסכמת לקחת את המשימה הזאת. דרך אגב, זה הולך להתרחש במישור אחר, מסתבר? אתה יכול לשאול את שאלה. זה הולך להתבצע מול סקול, שזה יותר גרוע ממישור אחר. שיר המליצה לך לחכות ולקחת את זה למישור אחר, היא לא אמרה שזה יקרה שם. היא המליצה. מישור אחר? איזה מישור בדיוק? ולמה? מילים, חושך, זה נשמע מפחיד האמת, אבל אני בטוחה שזה תסתדר. מי מגיעה לכם, מסתכלת שיחה שאני מפריעה ונותנת לאבריל בבון? כאילו, בבון, והולכת? אתה לא צריך לגלגל לזה? גם כבר גלגלתי. לשיר היא מביאה אייפ? העניין הוא שאם אתה מגלגל עם הטבלה, אז... הוא שולף אותם? כן, לכולכם צריך להיות... אני מתכנן לגלגל את זה, זהו, לא כל כך... לא, העניין הוא שאתה משתמש בטבלה, ואז הוא שולח את התוצאה לצ'אט, ואז אתה יכול לגרור את זה מהצ'אט. אוקיי, אז יש לנו אייפ, שהוא לא נותן להוציא. בכל מקרה, יש לכם ברשימת אקטרס את ה-PC שלכם, את ה-Bag of Tricks, שאתה יכול לגרור את מה שאתה רוצה. אבריל. שיר, כן, אני בדיוק דיברתי איתה על מלכת האורבים ומה שדיברתי איתה, אני אשמח לשמוע למה בדיוק התכוונת. אוקיי, נשמות בגדול צריכות לעבור בזרם הנשמות, זה הדומיין של המלכה היא אחראית על זה, ולהגיע לשלב הבא, אתה יודע, כל אחד ואיפה שצריך, זה לא כל כך חשוב. כאילו, אם אתה קוראת של מורדין, כנראה מורדין ירצה אותך ויקח את הנשמה שלך. לעשות את הדברים במקום שהוא נמצא, אמרו שזה באיזשהו הר או משהו, לא משנה. עכשיו, בגדול, יש פה נשמות, ואני המלצתי לה לעכב את השיחה ולקבוע את זה לזמן כושר ושור הסללים, ואחרי שנסיים פה במבוך, ואז לא יפריע לה באמצע, ולא יכריחו אותי לפעול. ואתה צריך לייצג אותה, ואמרתי לה לשכנע את סקרול לייצג את הצד השני ולתמוך בה. ואז שניכם תתמכו במה שצריך להיות, במה שהיא רוצה, ואז יש לה סיכוי טוב יותר להצליח. ואז אותי לא יכריחו לשחרר בכוח את הנשמות, ואז יהיה טוב לכולנו. רגע אחד, מישהו בכלל הגיע בטענות של זה שיש כאן נשמות? מישהו אמר כאן משהו? הם לא היו אמורים לשלוח נציג עם משהו מפריע להם? למה אנחנו צריכים ללכת אליהם? נציגה? בכל מקרה עדיף לסגור כבר דברים בצורה נחמדה ודיבורים ולא להפתיע את כולם.
אוקיי, זה יותר נחמד שאתה ניגש עם זה, מי שאומרים לך, תחזירו את הנשמות. ולמה זה צריך להיות מעורב כאן מישור אחר בכלל? כי זה דרך הכי נפלאה לעכב את הזמן של הפגישה. אתה לא רוצה ללכת לשם עכשיו, אני מניח, ולדון בזה ולהתעכב מלא זמן. כן, אני... כן, עדיף לחכות כמה שפחות, אולי אפילו עד אז... כמה שיותר, אתה מתכוון. כן, כן. חזרתי. אייפ לשיר, בבון לאבריל, אבורוז, ג'יינט האינה. שנייה, אני שולף אותה. ולי לא הבאת כלום. לא, כי אתה מקריב אותם ללא צורך. היי, כמה התגעגעתי לך. שיר מסתכל. להאינה קוראים הייט. כן, זה ג'יינט האינה. זה טיפה שונה. האינה, הייט. טוב, בסדר, מה שאנחנו נתמודד עם זה. איך נקרא לקוף? איך נקרא לקוף? איזה שם לא מתאים לקוף? אלברט. תגיד לך פה. אלברט. אלברט, בוא נקרא לקוף אלברט, כן. אוקיי. מישור הצללים זה מקום מאוד נחמד. לא בשבילך, אבל... מקום מאוד נחמד. הוא מאוד יפה שם, יש שם להקה של כלבים שאני אראה, בכיף אראה לכם. ויש שם מקומות יפים לבקר בהם, הכל נחמד וקריר ולא חם. מה אני יודע על מישור הצללים? אנחנו מדברים פה על שדופל. כן. גלגל רליג'ן. אוקיי. שיר קצת שבורה בראש, זה מקום נוראי. תמיד אומרים לנו שבצד השני... זה על הבית שלי! תמיד אמרו לי שבצד השני ההפך יש פיות, שזה המישור שלהם. כן, עם זה אתה יודע שהשאדרפל, גם ידוע בכינויו המישור הסללים, הוא הסוג של הצל הכהה והחלש והאפל של המישור החומרי. מה שזה אומר זה ש... הוא די דומה מבחינה גיאוגרפית ואפילו לרמה של land masses ולנדמרקס גדולים ממש נמצאים שם גם. אבל הכל שחור לבן. אבל כל הבנייה לא. זה מקום מאוד מאוד אפל ולכן אלה שמגיעים משם בדרך כלל לכולם יש דארק ויז'ן. והכל שם קצת נראה, הכל שם קצת נראה ומרגיש עוין יותר. זאת אומרת, אם יש הר גדול בעולם האמיתי, אז שם יש פשוט גוש אבן משונן שכנראה גם יזכיר לך טירה אפלה או משהו כזה. בקיצור, הגרסת מירה יוניברס של סטאר טרק. זהו, שם בדרך כלל מגיעים כל היצורים האפלים ושם עקרונית גרה מלכת הרובים. ממש האלה גרה שם. והתיאוריה אומרת שכל מי שמת לפחות עובר דרך שם לפני שהוא נשלח לממלכה שלה אל אותו סוגד או ל-9 Hells, מכיר בו היה לו נחמד. שמעתי כמה דברים על השדופל, זה לא מקום כזה מואר ויפה. זה מקום נפלא, ואתה לא חיית שם. לא, אני לא. שיר... Can I do banishment to the feral לשיר לדקה אחת? ולא לאסטרל פליין? אני לא חושב שאתה יכול לבחור את זה. לא, אתה לא בוחר. אם אתה עושה בנישמנט למישהו שהגיע ממקום שם, הוא נשאר שם. אבל היא לא נייטיב, אז תחזור לפה. איך הגעת, מאיפה את יודעת מאיזה אזור? את למדת על זה או שאת היית שם? גדלתי שם, גרתי שם. יש לי שם את הבית שלי, משם מגיעים הכלבים שלי, יש לי להקה שלמה. לא נולדת אבל במישור הזה. נכון. אני פשוט מניח שאני סקרן איך הגעת לשם, זה לא מקום שקל בקלות ליפול ולהגיע לשם. האמת שזה די קל.
תגידי לו שהוא לא רוצה ללכת שם, זה לא מקום טוב, עדיף לי שיהיה פה. אתה רואה שיש טיפה עצבות בעיניים שלי, אומרת, זה קרה ביום האחרון שהייתי במשפחה. פרחנו מהכפר, ובלילה עצרו את הכרכרה, וראיתי מלא אלפים כמו אברוס, ואז התעוררתי אחרי זה בבית ליד אחוזה גדולה במישור הצדדים. אני מתנצל, אני לא התכוונתי לחטט, את לא צריכה לספר על זה אם את לא רוצה. אל תדאגי, תמיד לא רוצה לספר. זה בסדר, ככל שיותר יודעים עליי ומכירים אותי, יהיה לי יותר נחמד. אוקיי, אני אשמח כן לשמוע על זה בהזדמנות אם תרצי עוד לשתף, אבל אני מניח שאנחנו צריכים לזוז לדרכנו עכשיו. באמת, לאן דרכנו עכשיו? אנחנו צריכים לשאול אותם שוב לכיוונים, כי כנראה טעינו בדרך. אנחנו פספסנו איזושהי פנייה. יכול להיות, בוא נחזור לשאול אותם. אוקיי, בואו נחזור ונראה אם יש איזושהי דרך שאולי לא פסענו בה. אתה רוצה להקפיץ אותנו ל... אלה? שנייה, אל תזוזו. אירן, אתה רוצה להקפיץ אותם פשוט לאלפים? לאלפים, לאוב גובלינים? שיש משהו בדרך שאתה רוצה שנלך. אני חושב שאם אתם די עושים דוח, אז... אז אתם באותה דרך נעשה. אתם באיזושהי נקודה שומעים את ה... ומרגישים את האדמה זזה, ואתם... התולעת. אתם, אני מניח, כזה duck and run, duck and cover, כדי לא להתפס בזה. אבריל תתפוס את הצווארון של מידנייט שהיא רצה לכיוון התולעת וכן, אנחנו יכולים לשבור גם את זה! רגנר, נראה לך יש בתוך התולעת הגדולה אותו דבר? זה מאוד ייתכן, זה נשמע לי אפילו הגיוני. זה נראה שמי שיצר את הדבר הוא כנראה יצר גם את זה וכנראה ישתמש באותה טכנולוגיה. אתם יכולים בעזרת הקסמים לעצור או להאט אותה כמו שעשיתם עם הקווישו? כנראה שכן. הוא נשבור גם אותה. לא שומרים את זה, רק לוקחים לזה את האבן. בכל מקרה, די, תירגעו. גברת יוגה... כשאתם מגיעים לשם, היא ככה מסתכלת עליכם, כל האנשים שלה דרוכים, אבל לא עושים כלום. ומסתכלת עליכם, אתם לא מתים, הצלחתם לפתוח את הדלתות? כנראה טעינו בפנייה, איפה תזכיר לי? הלכנו צפונה והלכנו עד הסוף צפון מזרח וכל מה שיש שם זה היה תותח ענק עם רגליים ושלוש תותחים. פגשתם את השוקר סטומפר, אתם עדיין בחיים, יפה. הוא לא. כן, הוא לא היה, הוא לא היה בעייתי, אבל איפה אמרת כניסה? צפון מזרח מכאן. הלכנו לשם, זה מה שראינו. לא, הלכתם צפונה אם הגעתם אליו. יחד במזרח, איפה צפון מזרח? זה חזרה לקומה למעלה. התכוונה צפונה, אני מניח. אוקיי, אוקיי. אם אמרתי צפון מזרח, אני מתנצל. אני די בטוח שאמרתי, שהתכוונתי, לפחות התכוונתי לצפון מערב. אם... לא, אני פשוט, אני די בטוח ש... לא, באמת, אני די בטוח ש... שכן אמרתי צפון מערב פעם קודמת. אתה אמרת מזרח עכשיו. לא, אתה אמרת מזרח. אמרת מזרח ואני אמרתי דרום מערב ואז תיקנת אותי לצפון מזרח. לצפון מזרח. כן? אני כן רואה את הגובלינים מסתכלת על הרגע. אופס. זה כזה, היא ככה, היא מצביעה לכיוון שמנה הגעתם, אומרת צפון מערב ואז ההוגלינים שמאחוריה דופק לה לכתף כזה, לוחק לו משהו לתוך האוזן כזה. צפון מערב! כן, אז את אומרת לנו שסתם נפצע לנו הקוסם כשהרסנו את הדבר הזה. או, הקוסם שלך נפצע, אתם רוצים פלסטר, אתם רוצים שנשק לו את הפצע? אנחנו נשמח לציוד רפואי. אני מבין מאוד. מאחוריה כל השאר אומרים כזה. והיא כזה. לא אמרתי את זה ברצינות. אז... מי נהיה מסתכלת על זה? קודם כל,
אפריל עם רייקר, לא את. בוא נתחיל עם זה. ודבר שני, יש לך עוד משהו באותו סדר גודל שאני יכולה לשבור? לי? אל תתכסי אליה, אנחנו לא יכולים לשמור את הדברים האלה והיא המשיכה לבקש. לי אין כלום. כשהלכתם ושברתם את הדבר הזה, התלונות לא אליי. את זאת שכיוונת אותנו לשם. אני חושב שמגיע לנו איזשהו פיצוי. היא שולפת מצבע נחושת מהכיס שלה, ועושה לנו כזה. וזרק זה לכיוונך. אני מנסה להעיף את זה ממני על הרצפה עם הוורהמר שלי. אני חושב שאתה לא מסוגל להעליף את הוורהמר מספיק מהר. זה שיר מצחקקת על העניין הזה. זאת אומרת, אהבתי את התשובה שלך. טוב, יאללה, כמון מערב. עכשיו כשיש לנו את הכיוון הנכון. אנחנו רוצים לבדוק מה זה הרעש דרך הקירות קודם, כי אנחנו קרובים. כן, אפשר גם לשאול. תגידו, אתם יודעים מה יש באזור הזה, שיר ממש מצביע על שם דרך הקיר? ממש. היער השרוף. מה זה היער השרוף? היער שנשרף. יש שם יער? אנחנו יכולים, יחפיר לכם ללכת לבקר שם? נה. אוקיי, סבבה. אנחנו רוצים להיות שותפים עסקיים, לא לפגוע. יש דרך להגיע ליער לא דרך הקיר? שיר לפחות רואה את התחלה של המנהרה. כן, אני יודע, אני רואה. כן, יש שם מנהרה. למה אתם רוצים לעבור דרך הקיר? כי זה קל, ומהיר יותר מללכת מסביב. את רואה שמסתכלת הצידה על זה שהיה לידה ועושה כזה. יצור מסוכן, שיר כזה מצביע על החתולה, אומרת, החתולה זה יצור מסוכן ומפחיד. הייתי משווה את זה ליכולת הריסת קירות כמו של התולעת. אבל אני לא יודע אם אתם שמים לב כי אתם מדברים איתה כל הזמן, אבל מאז אתה קריטי עם המטבע הרינר פשוט אדום, כאילו מפעס וזהו. עיר מטילה סאטל פרזיטיישן על רגע כדי לשנות לו את צבע האור לטבעי. סאטל. מי מהם מסתכלת על רגנר מלמטה וכזה? אני מבטיחה לעשות לך עצמות. יאללה, בוא נלך. אני השתרשתי בסוסק פוינטלס. בבקשה, אבריל, תגידי שאנחנו הולכים להרוג אותם בתור הבא בתור. הם מעצבנים אותי. אני לא מצביעה. זה העיקרון. את מבינה שהם יכלו סתם לשלוח אותנו לשם כדי שנטפל להם בדבר הזה? אנחנו כרגע הוכחנו להם שהדבר הזה לא יכול לטפל בנו, ונראה לי שהם יהיו קצת יותר זהירים כשהם ינסו, אם הם יחשבו או חשבו לתקוף אותנו. מידנייט, נראה לך שאת יכולה להציל פה חלק מהעצים, שיהיה לך את העץ שרצית כל כך? אני מחכה לגמדים שמתעכבים. כן, לגמדים והקוסם. לאן הלכתם, צפונה או דרומה בסוף? דרומה ומזרחה. אני שם לך נקודה של סמה. שתעקוב אחריה. אני מתחיל לחפש זרעים של העצים שהיו פה. היא שואלת מה לחפש ועוזרת לה. ערן, אתה מכיר איך שריפות יער פועלות? היער נשרף, נשארים זרעים וצומח יער הרבה יותר גדול? לפעמים. אז שוב עוזרת למידנייט לחפש. Investigation, nature, מה אתה רוצה? את מחפשת את הזרעים הבאים? רגע, איפה כולם? קינג. איתנו אותך אצל הגובלינים ואנחנו. טוב, אתם יכולים להחזיר אותי שנייה, סורי, היה לי סיפור. אנחנו במזרח, ספר לנו סיפור. כן, איזה סיפור היה לך? ג'וק שהחליט לקפוץ במטבח, וכן, זה היה... וואו. יפה. מידנייט במערה הקטנה למטה, האדמה נראית מרוסקת משום מה. חכו שנייה, אם אנחנו כבר מתעסקים בזה. ואל תשכח לזרוק את אברוס אלינו. אוקיי.
רגנר הולך בראש מחפש משהו להלום. יש פה מלא עצים, מתים, שורפים. להקות יצורים זה יותר טוב. סטיסט. אוקיי, אברוס כאן. בטוח יש. וכולכם פה. אוקיי. למטה, המערות פה בגובה של 40 פיט. ולמטה אתם רואים מה שנראה כמו יער של פטריות, פחות או יותר כמו שלדראו יש, רק הוא שרוף לחלוטין, ואתם רואים הרבה שאריות ואפר וגופות חרוכות של כל מיני דברים. די אותו הדבר ביער שלפניכם. ובאמת נכון, מין את רוצה לחפור באדמה ולחפש זרעים. זה כנראה במקרה הזה ספורס. פטריות זה הרבה יותר קטן. אם זה פטריות כמו שיש לדראו, מין לי פשוט תשלוף נרתיק קטן. יש לו את הפטריות האלה, כי היא אספה אותם. היא שופכת טיפה מים ושותלת כמה פטריות, נבגים. בכל מיני פינות בקיר. אומרת, אנחנו נחזור לפה מחר, טוב? אוקיי, יש סיכוי טוב שאני לא יודע את זה, מידנט כנראה תדע, שמתחת לאדמה יש את כל השאריות של הנטוורק של הפטריות, שזה, שתשתמשו בזה מחדש. פטריות משמידים מלמטה, לא מלמעלה. אבל אני צריכה לעשות קיום לחשים בשביל לטפל במקום הזה. דרך אגב, יש לך רעיון למה האדמה פה נראית כאילו משהו ריסק אותה? פה? או, תסתכל מתחת. זה זה במערה למטה, היא פשוט רואה את זה, בכניסה. אופס. מה קרה? עשיתי משהו שגרם לכל השרת לתקע. אוקיי. אוקיי. אני אמדוק נייצ'ר על זה. על האזור המרוסק באדמה. אזור מרוסק? האזור המרוסק. ליד מין. אוקיי, תגן נייצ'ר. תוך כדי שהיא בוחנת את הזה, אומרת, אבריל, אין לך קומיון? כאילו, באמת. בדיוק שאיבדה את הקומיון 10 דקות קודם. הם לא עונים לי, הם לא עונים לי. קומיון עוד יש לה. עוד יש לה. אני יכול להשתמש בו. בלי קומיון. רוצה להשתמש בו. תפרי עם הטבע. 8, כי בטוח. רגע, עד תקופה 4. 12. האדמה פה קרסה לתוך עצמה. You don't know more than that. אני חושב שעשו שאיבת מים מוגברת מפה, ואז גרמו למלח לייחל על ידי זרימת מים מוגברת, עד שניצר בולען פנימי, ואז זה נפל. אבל בכל מקרה, זה וזה וזה וזה, בבירור גופות של יצורים כלשהם. אני מסתכלת עליהם. אוי, קידם. גלגל מדיסן. אני חושב שתעמוד ליד למקרה משהו יקרה. כי זה מידנייט, זה רגעני. כן, תמיד משהו קורה ליד מידנייט. רגע, איך אני מוסיף זה? גיידנס? אתה יכול בדף שלך, ליד המדיסן, להוסיף מה שאתה רוצה באופן זמני, כולל 1 קוף 4. איפה שיש את הפס הזה? באמצע של הקוביה. אוקיי. זה לא הוסיף. זה לא הוסיף? לא נורא. 20. את רואה פה, אתם רואים פה, כמה גופות של חיפושיות ענקיות שגם נשרפו וגם פירסט עם כל מיני דברים דוקרים, ונראה שמשהו ממש נקרא להם מהאזור התחתון בגוף שלהם. ומה שאת עומדת מולו עכשיו זה מה שנראה כמו פטריה, if it was humanoid. פנגי.
וגם היא, כל החבר'ה פה, יש להם פצעים של חיתוך ודקירה ושריפה. גם משהו פשוט עשה smoke them out ונראה לי שנדלק לו כל המקום יותר מדי. אוקיי. בוא נחזור. חבל, הייתי רוצה לראות החיפושיות. יש לנו דרך למעלה, אתם רוצות ללכת? אה לא, בטח פה הייתם שם. לא לא, היינו רק בחלק למטה. רוצאתם? אבריל. לפני שנמשיך, הייתי רוצה לתת לך שני דברים קטנים ברשותך. אחד מהם זה זה, אני אומר ואני עושה כל מיני סמלים מסביבך, ואני מטיל... רגע, כן. רגע אחד, אני צריך לרענן את זה, שזה יתרענן, כי הכנתי... זה מה שאני חושב, זה יהיה משעשע, כי זה בדיוק הפיצ'ר שהיא פתחה. אה, כן? זה תלוי מה אתה שם. אני מטיל death word. בגדול זה דומה מאוד לפיצ'ר שהיא פתחה. למה? אני מציע לך להטיל פשוט aid, הרבה יותר יעיל. כן. ערן, רילנטלס רייג' מביא להצלה, אני אומר את זה, זה העניין, הוא מתחיל את מה שיהיה רגע הספיקה. זהו, שאיך שאני רואה את זה, גם מבחינה מכנית נחמדה ויעילה, וגם מבחינת סיפורית איך שהדברים האלה אמורים לעבוד, הרילנטלס רייג' יבוא קודם. גם לדעתי, כי מה שאני גם חושב. בוא נראה, רגע לקרוא את הרד, כעת זה נראה לי 5 hit points, לא? ללבל? ללב, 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 כמות אנשים. כן, אז ההבדל הוא שאייד יוסיף לה ולעוד כמה 15 HP. אייד זה לך שאתה בכיף מטיל מרמה 8-9. כן. אתה עושה מקסימום של הדבר הזה לכמה, לקומבט אוריינטד קארקטר. כן, וצריך לזכור, זה לא טמפורל היט פוינט, זה תוספת להיט פוינט שאפשר לרפא אליה. כן. שכנעתם אותי. הנה, הנה מרעל. מי יודע, אברין, כמה... אוקיי, אז אני אתמיד את האייד. אתם מנסות יש לך. תנועים? תביד השאלה היה תנועים. איזה ציוד... יש דברים שאני סוחבת ואני לא יכולה לעשות להם את יונדת. יש לך את הטבעת שלי שהחזרת, נכון? לא החזרתי עדיין אצלי. תחזירי לי את הטבעת! אמרתי שתביאו לשיר סנדינג היום. אני רוצה להטיל על זה משהו, בשביל שיהיה לך את זה. יש לי איזה משהו שאני לא יכולה להטיל לך, ששי, אם לא זוכרת לי. אמרתם שתביאו לשיר להשתמש בטבעת לסנדינג היום. לא. All yours. אתה רוצה את פוינטס אינקרס בי אדישנל פייפון. אוקיי, אז בוא נראה, choose up to three creatures. אוקיי, מגניב, אז אני אטיל aid ברמה 5. because why they're not. נבחר אותי, את אבריל, ומי עוד הפרונט ליין שלנו? אברוס. אברוס, אברוס הכי קרוב למוות, זה חשוב להשבור. יאללה, ואברוס. אברוס. He's always dying. מידנייט פשוט מוסיפה לעצמה 120-140 היט פוינטס כי בא לה... ושיר יכולה כל תור להוסיף לעצמה 25 טמפוררי. כמעט. אוקיי, אז זה... אז תוסיפו לכם עוד 20 באוברייד מקס HP. ובנוסף לזה, אני אגיש לך... אני אקח רגע את ה... אעשה כאילו ככה, אפשר את החרב שלך לשנייה? אני לוקח את החרב של אבריל and then I will use my... It's a magical weapon, you cannot... 13. God damn it! איזה בסה. אתה יכול לעשות לה לנשק כיבוי חד ידני במקרה והיא צריכה לעוף על המטאטה ולתקוף משהו מהופך. מה יעמור? נשק חד ידני ואז כשהיא עפה על המטאטה היא יכולה לעוף ולתקוף באוויר. היא רוצה. תוסיף לשריון שיש לי שהוא מדיום פלוס 2 לעוד אחד.
שריון לא עוזר לך, אתה הופך לסלמנטל. 11, 16, 13. כן. טוב, בסדר, אז אני פשוט מחזק כרגיל את הוורהאמר שלי, ועכשיו יש לי וורהאמר רגיל, ואחד קסום עם פלוס אחד. איך קוראים לשושלת של אלדרין, תזכירו לי? מלרקין. מלרקין. אני יכולה לקבל ספיריט של גרדיאן בקריסטל? ספיריט של גרדיאן בקריסטל. את מחזירה לי את הקריסטל שהבאתי לך? כן, שוב. לא בטוח שלך, יאשור הזה. ברמה עקרונית היה שם כבר ספיריט של גרדיאנס, אלא אם כן עשית משהו עם זה. לא, אף פעם לא קיבלתי אותו, אז... אתה לקחת אותו? לא לקחת אותו? לא. אוקיי, אז סבבה, רגע, אני גם הבאתי לך את ה... ספל ג'ם שלי של הרמה אחת, לא? זה אצל המונק. אני מתחיל להרגיש שאני מביא לך את ה... הכלים האלה והם לא חוזרים אליי. לא נכון. אוקיי, אני כן מצפה אבל לקבל את זה בחזרה. שוב. אני רציני. אני מביא לך את הספלג'ם של הבלדסטון שיש בה ספיריט של גרדיאן. אם הדבר הזה... עצמה שלישית, כן. אז לא יכול לשים בזה יותר. טוב, מגניב, אז אני מביא לך את זה, אבל אני אומר... אם זה לא חוזר אליי, הולכת להיות לנו בעיה. וזהו, ואני מביא לה את זה. אני מוכנה להביא לך פיקדון, אם אתה רוצה. אני אשלח בתור פיקדון. בוא נראה. אין לך שטויות. אתה הולך להציע לי שטויות, נכון? אתה מתאר איך דבר מת. האמור שלי הוא העכבר של שיר. היא שולפת... זה עכברו של דבר ראשון. היא שולפת עכברו של שיר, כזה, לא. זה שלי, תחזירי. ואז היא שולפת נתיק קטן ונותנת לך. מה יש שם? פרספאוור. פרל אוף פאוור, אוקיי, פר טרייד. בסדר גמור. אני אשמור את זה עד להחלפה. אוקיי. מתי נתתי לך פרל אוף פאוור שלי? טוב, אז... שלי! זה שלי! אין לי פרל אוף פאוור משלי. אבל אז אמרת שתטיל סנדינג לטבעת, אני סייבתי לחשוב על מילים. כן. הוצאת את הקסמים מהטבעת? הטבעת לא נמצאת עליי. אצל אבריל. לא, אצל המונק. אז איך אנחנו עוד יכולים להטיל לחש ככה? אנחנו לא... זה הזמן שלך עם הקריסטלים. אנחנו לא חייבים להטיל את זה עכשיו, מה שמלכת ההורים לא יודעת, לא יכול לפגוע בה. אתה רוצה שאני אדבר עם הכהנים אצלי שידברו עם הזה שלך? רגע, עם מה אתם רוצים, עם מי אתם רוצים לדבר? מההירלד של המלכה, מי ששלחה אותי. אני לא מכיר את ההירלד, אני מכיר את... אתה מכיר את הכהן הראשי, אמרת. לא, אני לא מכיר כהן ראשי, אני מכיר כהנים מהזה שלי. כאילו, כהנים מהמקדש שלי, יש כאילו כמה חבר'ה טובים, אבל לא כהל, כאילו, יש מעט מאוד ולי הלב. טכניקלי, הקלריק הכי גבוה בווטרדיפ הוא לבל 8, ואז סקרול. סקרול הוא הדרגה הכי גבוהה בוואטר דיפ של מלכת האהובים. כן. כן, אני לא מניח שיש לנו דרך. אז שירקת את מה שהיא כתבה על פתקוד. טוב, אני אשמור את זה למחר אז. נראה מתי שניפגש עם צל. ואז אני אעביר את ההודעה. אוקיי, אני יכול לשלוח לקרק, אבל כאילו... אני לא יודע כמה אם הוא יכול להעביר, הוא מכיר את ההרלד. לא דיברנו על זה. אני אגיד את זה להרלד. ברמה העקרונית אני יוכל לדאוג לזה שתוכלי לדבר איתו מחר אם לך אין דרך, אבל אמרת שלך יש דרך. איך ידע שצריכה להטיל את הלחש סנדינג? אני לא יודעת. אמרו לי שאם אני אדע לבקש משאלות אני אוכל, אבל... היחידה שאני מכירה שיכולה להטיל משאלות זה המלכה.
אני אוכל להטיל את הלחש סנדינג מחר ולהטיל אותו בתוך אני יכול להטיל אותו עכשיו, אבל כאילו... מה לא, יואל? לא, מינט עושה לך כזה לא ב... כאילו, אל תעשה את זה, לא ב... לא, לא תאכל, כאילו. כאילו, אני שיר לא יודעת על האבנים שלך, שאפשר להשתמש בהם. בכל מקרה, אני חושב שאנחנו נמצא לזה פתרון עם הזמן. בואו נתקדם. זה כאילו לא צריך להטריח את ההרולד או את מלכת האורבים על עניינים שוליים של חמישה שישה רוחות שהלכו לאיבוד, זה בזבוז מה. כן, אבל זה, אבל אני מרגישה כאילו אני אפגוד ואני לפחות לא אדבר, מה זה היצור הגדול הזה שמתי? הפאק? אהה. תוך כדי שמידנייט מסתכלת על זה מה זה, ואז היא מסתכלת על שיר, טפניק. הורדתם נקרומנסר, אז אני חושב שאת בסדר כרגע, את לא צריכה להטריח אותה למשהו אחר. אילו אמרתי לה על זה שהורדתי נקרומנסר, זה לא כזה משנה. זה עניין שלי, לא הביאו לי חוקים, זה עניין שלי של מה שאני חושב. לא שמתם לב שאנחנו בפאוז, אי אפשר לדבר. לא, זה בסדר. אתם נכנסים לפה. גם אותו מה שאתם רואים, גופות על הרצפה, הכל שרוף וחרוך, ואתם רואים שם גופה שמאוד דומה לכל האחרות, פשוט הרבה יותר גדולה. וגם היא, עדיין אפשר לראות את החצים שתקועים בה. מה זה הדבר הזה? אתה מדבר על, רגע, על זה? כן. על זה? על הראשון, זה. על זה. על זה, אוקיי. מה זה הדבר הזה? זה נראה כמו פטריה. היא לא שרופה? אתה יכול שנייה להוריד את הסימן הגדול של הגולגולת שיש עליה פשוט? פיין, אני רציתי לוודא שזה ברור שהיא מתה. אבל... אתה... הנה, בר חיים של אפס, זה די ברור. זה נראה כמו פטריה בסמלה וכובע רחב שלנו. מה הדבר הזה? אם רק היית מכין את הקטעים. הדבר היחיד שמלחיץ אותי מהדבר הזה שאני אתחיל לשמוע מוזיקה מפנטזיה עוד מעט. היא תתחיל לרקוד. רגע, יש כאן לנו פה, כן, כזה. I don't like it. טוב, אני לא... אני לא רגע, אנא לגלי, דעת אם אני מזהה את זה? אני לא חנית את זה שאני אמשיך. Nature. Guidance. More fun. Guidance, it is. I will take your guidance. You will be guided. Embrace it. Embrace your guidance. Feel it. למה זה... לא נותן לי, זה אחד פה פלוס ארבע? רשמת פלוס ארבע. אתה צריך להוסיף את הפלוס ארבע בדף דמות שלך ליד הסקיל. כן. או ליצור לכם אפקט של גיידנס ולהדיק אותו כשאתם רוצים. אוקיי, 15. זה נראה כמו איזה סוג של פטריה, אבל it's humanoid, also it's big. וכרגע הוא נראה די מת. אני לא חושב שראית דבר כזה בחיים שלך, ואתה לא יודע יותר על מאיפה זה מגיע ומה זה עושה. זה לא תחום המומחיות שלי. אני אוהב את היצורים האלה. מינה מתחילה להסתובב סביבו, באיטיות. היא משקה אותו קצת מים. צריך לפתוח לו את הפה ולשפוך את זה פנימה? יותר כזה. היא לא יודעת אם הוא צריך מים דרך האור, או יש לו מערכת עיכול, או אולי שורשים. כן, אין פה פה שאת מסוגלת לראות. אני משקל לו את השורשים. גלגל מדיסן. גיידנס? לא. אבל למה, אבל אמורים להספים גיידנס בכל בדיקה אפשרית, רן? לא, אני רוצה גם ששיר, מה הפאסיב של... אני לא רואה אותו. אתה אמור לגלגל עם גיידנס, לא, בלי גיידנס. תוריד את הגיידנס, אז פחות שתיים זה 22. מידת קוראת, קצת משפריצה לו מים על השורשים, הוא לא באמת זז או משנה משהו, אבל את שמה לב לזה שזה לא
completely still. Whatever it is, it's like it's breathing. וקודם זה לא היה בריזינג? יש לך קיור וונדס? קיור וונדס? מה, אני קלריק? זה איך הדבר הזה? לא משנה איתכם. יש לי את הקסם שהשתמשתי בו בזה, יש לי את האורה אוף וטליטי. לא, זה טו הבי. זה הזמן אולי... ריאנקרנית חייב להיות יומנויד? פיקס, הילינג. פלוס רגע, רגע, יש לי את הסייקל, רגע, עושה משהו. לא זוכר מה, אבל הוא עושה משהו. עוד אחד, יארבע. כן. שמונה היט פוינטס. שמונה היט פוינטס. מה זה השני די ארבע אלו? למה השני ששניים? היי, סיקל. אס. רגע, מה קשה? סיקל, יש לו תכונה להוסיף היט פוינטס. וואלה? די ארבע על כל לחץ של פול. וואלה? כן. You can roll a different number to the amount of force. נייס, נייס. הוא לא עובד על... הוא לא עובד טוב עם... כאילו ברי זה יהיה רק הברי הראשון, או הויטליטי זה רק הריפוי הראשון, אבל זה נחמד. הוא לא עושה סקיילבול בצורה שמורה, אבל... אוקיי, אז... מטיל עליו הילינג וורד, ואתם רואים את הדבר הזה ממש, למרות שאין לו פה, אבל יש לו כאלו, אפשר לראות חורים כנראה שדרכם הוא נושם, הוא לוקח כזה, ואז ככה מתעורר, והוא מסתכל סביבכם, אתם רואים שהוא נראה קצת מפוחד, ואז פשוט ענן של ספורז עף לכל כיוון ברדיוס ה... תן לי את האימג' רדיוס כזה, עושה זה ירקק ונחמד. פוף. יש. ופה אנחנו נעצור. ואני מקווה שזה הספורס הנחמדים ולא הספורס הלא נחמדים. ופה אנחנו נעצור בינתיים. למה מידנייט? למה את מרפאה דברים? I will burn it to the ground. למה לסרוך? בפודקאסט שאני רצתי לכם, אתם עזרתם להם והצלתם אותם. נכון, אבל זה היה גרו, ולא. And גרו was a nice person. מטרה שלך הייתה להעצות חיים ובללים למישהו. זה נכון, זה מטרת חייו, אבל בסדר, זה שהמטרת חייו היא להתעלל במאסטר שלו לשעבר, זה לא אומר שהוא לא יכול להיות נחמד לאנשים אחרים. אוקיי, זהו להיום, thanks for playing, עוד מישהו רוצה להגיד משהו לסיכום? מעניין אותי לדעת מה יש פה מול שיר, שזה נראה כמו לוח אבן חלק. לא, זה פשוט עוד קיר, ושיר עומדת... כאילו היא הייתה חוזרת עם אבורוס בזמן שלא הייתי כאן, אם זה היה סתם קיר. שיר עומדת על אזור של עובש סגול כזה, קצת חרוך, וזוהר בחושך. היא לא הייתה עומדת שם. אני רוצה זרעים של זה. היא בשום מצב לא הייתה עומדת שם. היא הייתה הולכת עם אבורוס כשלא הייתי פה, אבל זה בסדר אם אתה רואה, אם היא תהיה בחוץ לטווח ואתה רוצה לזה. למי מגיע אינספיריישן היום? לא זרקנו את העניין הזה. לא, אמרנו שאנחנו עושים את זה יותר on the fly. אוקיי. שעשע אותי אבריל לעלות על זה, לשבור, לפתוח ולקחת. כן, שעשע אותי שאבריל באה, עלתה על זה ופשוט החליטה לשבור את זה. זה גם מה שאני חשבתי. אם לאבריל עוד אינספיריישן, תוסיפי. חוץ מזה נראה לי זהו, זה איך להתערבה דיבורים, הליכה וקרב וזה. כן, זה הקרב, הליכה... נשמע לי כמו אחלה סשן. כן, קרב, הליכה ודיבורים. לרוב זה הפוך, זה דיבורים, הליכה וקרב. זהו, שאם אתה חושב על זה, קרב, קומבט, הליכה, אקספלוריישן, דיבורים, סושל, כיסינו הכל. ועוד פעם קומבט, סגרנו מעגל. אבל נשרוף יצור מעצבן. אוקיי,
אנחנו בזאת. אם הוא באמת מעצבן, מיני פשוט תהפוך לארס אלמנטיאל ותראה לו מאיפה הדג משתין. יש לו כולה 48-50 היט פוינטס, אז אנחנו בסדר. לא, יש לו 8. יש לו 8 היט פוינטס. זה נכון, הסתכלתי על המקסימום שהוא יכול להיות. לא יפה. בכל מקרה, אלה יצורים חמודים. תחזרים לי, אתה שואלים מה קורה שם. הוא רק שם אתכם את כולכם בענן ענק ירוק של נבגים. שום דבר מוזר לא קרה. נכון, אפשר לחשב שלא פגשתם מייקונים בפור. שום דבר מוזר לא קרה, נו. האמת שלא פגשו מה. לא נראה לי שמישהו פה פגש אותם. אפשר להתאים נייצ'ר, אבל לא נראה. אנחנו עכשיו נרד משידור, תודה למי שצפה, ולהתראות בפעם הבאה. אני ראיתי את הטוקן שלו, ביי, ואני אומר, בלייט דיר.